פרשת השבוע נקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שמיני תשפ"ד. נקדיש תרשיעול לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת שמיני תשפ"ד היא שבת שנקרא למפטיר פסוקים בפרשת בו. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כדברי המשנה במסכת מגילה, אומרת הגמרא במגילה דף כ"ט, שארבע פרשיות קוראים במהלך חודש אדר, הראשונה שבהן שבת שקלים, השנייה זכור, בשלישית פרה אדומה, וברביעית החודש הזה לכם ראש חודשים. הפרשה הזאת שנקרא בעזרת השם השבת, היא האחרונה בארבעת הפרשיות. לשבת הזאת, פרשת שמיני ופרשת החודש, יש מכנה משותף. והמכנה המשותף הוא עניין ראש חודש ניסן. זה המכנה המשותף. פרשת החודש, שנקרא למפטיר, נאמרה למשה רבינו בראש חודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, הקדוש ברוך הוא. אמר למשה רבינו, וציווה את משה רבינו לצוות את בני ישראל על עניין הפסח. מתי הוא קרא למשה רבינו וציווה אותו על עניין הפסח? זה היה בראש חודש ניסן. לאחר מכן יש לנו פרשה נוספת, והיא פרשת היום השמיני. באי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו, אומר רש"י, זה הכוונה לשמיני ולמילואים, אומר רש"י, והכוונה בשמיני ולמילואים, הכוונה לראש חודש ניסן, שבו החלו הכהנים, אהרון ובניו, לעשות את העבודה. אז יש לנו כאן מכנה משותף, גם הפסוקים שנקרא למפטיר, וגם הפרשה שלנו, שניהם קשורים בראש חודש ניסן, רק הם לא נאמרו באותה שנה. הפרשה של החודש הזה לכם ראש חודשים נאמרה בשנת 2448 לבריאת העולם, והפרשה של ויהי ביום השמיני נאמרה שנה לאחר מכן. לאחר שעם ישראל קיבל תורה, ולאחר שעם ישראל עשה את העגל, ונתכפר להם עוון העגל, עם ישראל עשה משכן, והמשכן עמד על תילו ביום כ"ה בחודש כסלו, והקדוש ברוך הוא ציווה למוישה רבינו להשאיר את הדברים בארגזים עד ראש חודש ניסן. למה? לפי שהקדוש ברוך הוא רצה לחנוך את המשכן בחודש שבו נולד יצחק אבינו. ומתי נולד יצחק אבינו? בחודש ניסן, אמר הקדוש ברוך הוא, למרות שאתה סיימת את המשכן, ימתינו את זה, יהיה מונח בארגזים, עד שיגיע לחודש שבו נולד יצחק אבינו, הוא נולד בחודש ניסן, ולכן נחנך המשכן דווקא כי יצחק אבינו מסמל את עניין העבודה, כידוע לכולם, הוא זה שעלה לקורבן, אז לכן דווקא נחנך המשכן דווקא בזמן של יצחק אבינו. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא, חיבור בין שני הפרשיות האלה. בין פרשת השבוע ויהי ביום השמיני, ובין הפרשה שיש לנו למפטיר, החודש הזה לכם ראש חודשים. בגמרא, במסכת מגילה, דנה הגמרא על המילה ויהי ביום השמיני. מה זה ויהי ביום השמיני? שואלת הגמרא, כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה, איפה שכתוב ויהי לשון עצב. אז איך כתוב כאן ויהי ביום השמיני? הרי הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. היום של חנוכת המשכן היה יום שמחה אצל הקדוש ברוך הוא. אז איך כתוב ויהי ביום השמיני? משמע שזה לשון של עצב ולא שמחה. אומרת הגמרא, הייתה שמחה, אבל השמחה הזאת הייתה מהולה בעצב. למה? לפי שבהמשך היום, כידוע לכולם, נפטרו נדב ואביהו. ועוד בהמשך היום היה עיצבון גדול, ועוד היה עיצבון גדול בפטירתם של נדב ואביהו, לכן כתוב ויהי על פטירתם של נדב ואביהו. כך אומרת הגמרא. והייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ. וידוע לכולם ששם השם של ראש חודש ניסן, כמו שמביא אבני יששכר את רשימת הכוונות שיש לנו בכל אחד מהחודשים, חודש ניסן הוא שם השם היוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. זה השם שהוא כסדרו, ישמחו השמיים ותגל הארץ. אז ממילא הייתה שמחה בראש חודש ניסן, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כיום שנבראו בו שמיים וארץ. אלה הדברים שיש לנו כאן בתחילת הפרשה. באה הגמרא, מסכת שבת דף פיזן עמוד ב', אומרת הגמרא, אותו היום, הכוונה לראש חודש
בראש חודש ניסן, נטל 10 עטרות, 10 דברים מיוחדים הראו באותו יום. ראשון למעשה בראשית, זה היה יום ראשון בשבוע, ראשון לנשיאים, ראשון לכהונה, ראשון לעבודה, ראשון לירידת האש, ראשון לאכילת קודשים, ראשון לשכון שכינה, ראשון לברך את ישראל, ראשון לאיסור במות, ראשון לחודשים. אלה 10 דברים מיוחדים שאירעו ביום הזה, ראש חודש ניסן, נטל 10 עטרות. כמובן שראשון לנשיאים זה הנחשון בן עמינדב, כמו שהתורה מביאה בפרשת נשוא, המקריב היום הראשון, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. ידוע לכולם, כבר דיברנו על זה בעבר, שהנשיאים עשו כמה וכמה דברים שבאופן עקרוני אסור לעשות אותם. והקדוש ברוך הוא קיבל את זה, למרות שהם עשו דברים שאסורים לעשות, הם הביאו קטורת יחיד, למרות שאין דבר כזה לתת קטורת יחיד, קטורת באה אך ורק משל ציבור, וכל אחד מהנשיאים הביא כף אחת, 10 זהב מלאה קטורת. הקטורת הייתה פרטית שלהם. דבר נוסף שהם עשו, הם הביאו שעיר עיזים אחד לחטאת. אין דבר כזה להביא חטאת בלי חטא, ושם כל נציג שבט הביא קורבן אחד לחטאת. דבר נוסף, הם הביאו קורבן יחיד בשבת. אין דבר כזה להביא קורבן יחיד בשבת. הם הביאו קורבן יחיד, נשיא לבני אפרים ולשמה בן עמיהוד, הקריב ביום השביעי. איך אתה מביא ביום השביעי? יום השביעי לשבת קודש. בהוראת שעה הם הביאו את הקורבן, והקדוש ברוך הוא קיבל את זה, למרות שזה היה קורבן יחיד. ושלמה המלך מקלס את הפעולה הזאת ואומר, אכלתי ירים דבשי, שתיתי יני עם חלבי. אז המעשה הזה, הקדוש ברוך הוא קיבל אותו, וזה היה דבר מיוחד בבריאה, שלא היה עוד פעם דבר כזה, שמי שהביא קטורת יחיד, או מישהו שהביא קורבן חטאת בלוחת, והביא קורבן יחיד בשבת, אלה דברים שהראו פעם ראשונה בבריאה, ביום חנוכת המשכן. שואל תוספות במקום, ולמה לא חישב גם את ראשון להקמת המשכן? זה הרי היום הראשון שהמשכן התחיל לעבוד. אומר תוספות, זה לא בדיוק ככה, כי גם בשבעת ימי המילואים זה חזר על עצמו, שמשה רבינו הקים את המשכן בפירק, הקים את המשכן בפירק. אז אי אפשר לכתוב ראשון, ראשון לעשיית המשכן, כי המשכן כבר במשך 7 ימים נבנה וקופל, נבנה וקופל. על פי מה שכתוב בתוספות, זה רק נעשה פעם אחת. אבל במדרש רבה, במדבר רבה, פרשה י"ב עוד ו, כתוב במדרש, כל 7 ימי המילואים היה משה מעמיד את המשכן בכל בוקר ובוקר, ומושכו, ומקריב ומפרקו. כל בוקר היה מעמיד אותו, מושך את הכלים ומפרק אותו. אותו היום, הכוונה לראש חודש ניסן, העמידו ולא פרקו. אותו יום הוא העמיד אותו בבוקר ולא פירק אותו יותר. רב חייא בר יוסף אומר, 2 פעמים בכל יום היה משה מעמידו מפרקו, לא פעם אחת, אלא פעמיים ביום. משה רבינו פירק את המשכן והרכיב אותו. באחת בבוקר ואחת בערב. בבוקר הוא פירק וגם בערב הוא פירק. כך דעה מספר 2 במדרש. דעה שלישית במדרש, רבי חנינא הגדול אומר, 3 פעמים בכל יום. 3 פעמים בכל יום משה רבינו פירק את המשכן והרכיב את המשכן. שנאמר, הוא קם והיה קם להקים. 3 פעמים נאמר הקמה, סימן שעשו את זה 3 פעמים ביום. כך מופיע בחז"ל במדבר הבא, פרשה י"ב. יוצא על פי זה, שעל פי הדעה השלישית של רב חנינא הגדול, רק בשבעת ימי המילואים פירקו והרכיבו את המשכן 21 פעמים, רק ביום בשבעת הימים. עוד 42 פעמים המסעות במדבר, אז יש לנו 63 פעמים שהמשכן פורק והורכב, ולמרות שהוא פורק והורכב כל כך הרבה פעמים, לא היה בו לא פחת ולא בלי. כמו שכותב רבנו עובדיה ספורנו, עם כל זה הוא נשאר שלם ולא קרה לו שום דבר. כך מביאים רבותינו בעניין הזה להראות עד כמה, כמו שכותב רבנו עובדיה ספורנו, שלא היה בו פחת ובלי, כיוון שהוא נעשה על ידי אנשים יראים ושלמים, ונעשה בקדושה ובטהרה, לכן לא היה בו שום פחת ובלי. ולכן אף על פי שפרקו, היום אתה מפרק ארון, עד כמה זמן זה לוקח? פעם אחת שמת אותו, בפעם השנייה אתה שולח אותו ללג בעומר, הוא לא מחזיק מעמד. כאן פירקו והרכיבו את המשכן 63 פעמים, על פי הדעה של רב חנינא הגדול. אחרי זה גם היה בנוב, בגבעון, אבל שם זה כבר נעשה בצורה אחרת ובשילו. אבל עם כל זה, אתה רואה למעלה מ-60 פעם המשכן פורק והורכב, ולא היה בו פחת ובלי. ללמד אותך כמה דבר שנעשה בראשיתו בקדושה מחזיק מעמד. השאלה, מה המסר שכתוב כאן, מה המסר שמונח כאן, בזה שהמשכן פורק והורכב כמה וכמה פעמים? ראיתי באחד המפרשים, הוא אומר, היות והייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בשמיים וארץ,
בעצם אומרים לנו חז"ל שמה שכתוב שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא כיום שנבראו בו שמיים וארץ, זה בגלל שהשמיים והארץ לא הושלמו עד מתי שלא עשו את המשכן. כל זמן שהמשכן לא היה קלם, אומרים חז"ל במדרש, העולם היה רופף. זה הלשון של חז"ל. מקום אחר כתוב היה העולם רוטט. למה? חז"ל מביאים משל לתרסקל, אומרים חז"ל, שולחן שעמד על שני רגליים, כי עד אז היה רק תורה וחסד. היה חסד של אברהם אבינו בתורה של קבלת התורה, אבל משכן לעשות עבודה להקרבת קורבנות עדיין לא נבנה. אז זה עמד רק על שני רגליים של תורה וחסד. ברגע שעשו את המשכן, אז נהיה גם מקום לעבודה. זה כבר עמד על שלושה רגליים. אומרים חז"ל, עד אז, עד מתי שלא עשו את המשכן, העולם לא היה בשלמותו. למה לא היה בשלמותו? כיוון שמתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא התאווה שיהיה לו השראת שכינה בתחתונים. מתחילת הבריאה, הקדוש ברוך הוא רצה שתהיה כאן השראת שכינה. שואל המדרש, למה אתה אומר את זה? למה הקדוש ברוך הוא לא אישרה בהתחלה? אומר המדרש, בוא ותראה. ביום הראשון לבריאה לא כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום ראשון. איך כתוב? ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. למה אחד? אם כתוב ביום הראשון יום אחד, היה צריך להיות כתוב ביום השני יום שניים. ואם כתוב ביום השני יום שני, אז איך היה צריך להיות כתוב ביום הראשון יום ראשון? זה לא כתוב ככה. ביום הראשון כתוב אחד, וביום השני כתוב שני. זה לא מסתדר. אומר המדרש, כתב אחד ביום הראשון, כיוון שביום הראשון היה הקדוש ברוך הוא לבדו, לא נבראו מלאכים, לא נברא אף אחד, העולם, מה שנקרא, היה לבד ונשגב השם לבדו ביום ההוא. הקדוש ברוך הוא היה לבד, לא היה לו לא מלאך, לא מימין ולא משמאל, לא משאמר, לא עזר לו מפה ולא עזר לו משם, והעולם עמד אך ורק על הקדוש ברוך הוא, רק הקדוש ברוך הוא היה בעולם. לאחר מכן, ביום השני, הצטרפו גם מלאכי השרת, נבראו המלאכים ביום השני. אומרים חז"ל, לכן כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, כי הוא היה יחיד בעולם באותו יום. אבל איך העולם מושלם? אומרים חז"ל, ביום שבו נבנה המשכן, הגיע העולם לשלמותו. למה הוא הגיע לשלמותו? מסיבה פשוטה מאוד, כי כתוב, ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. כאן מופיע המילה ראשון, ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. למה כאן מופיע המילה ראשון? כי הראשון, הכוונה שכאן הושלמה מלאכת הבריאה. עד אז העולם עמד רופף, העולם עמד, מה שנקרא, עדיין לא עמד יציב. ברגע שהקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו כאן בתחתונים, הוא רצה כבר קודם להשרות את שכינתו, אומרים חז"ל. אלא מה, היה דור המבול והיה דור הפלגה, היו כל מיני דורות שהביאו עוונות חטאים נוראים בעולם, אז הקדוש ברוך הוא סילק את שכינתו, שבא אברהם אבינו והוריד את השכינה מרקיע שביעי לשישי, אחרי זה יצחק משישי לחמישי ויעקב מחמישי לרביעי, וככה לוי, עד שהגיע לאמרם, עד שהגיע למשה, והשכינה ירדה למטה. אז פירוש הדבר, שמההתחלה הקדוש ברוך הוא רצה להשרות שכינה, אלא מה? החטאים שהיו כאן בדור הזה, באותם דורות, מנעו מהקדוש ברוך הוא להשרות את שכינתו. אבל ברגע שנבנה המשכן, והקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו כאן במשכן, אז העולם הגיע לשלמותו, לכן נאמר, ויהי המקריב ביום הראשון, נחשון בן עמינדב למטה יהודה. מה זה ביום הראשון? היום העולם הזה הגיע לשלמותו. אומרים המפרשים, על פי זה תבין טוב מאוד, למה נאמר שהקדוש ברוך הוא, משה רבינו, פירק והרכיב את המשכן. למה? כמו שמצאנו שהקדוש ברוך הוא פירק את העולמות וברא אותם, כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבן, ברא עולמות והחריבן. הקדוש ברוך הוא ברא ואמר זה לא, החריב אותו. אחרי זה ברא פעם נוספת והחריב אותו. אז הקדוש ברוך הוא ברא עולמות והחריבן, ברא עולמות והחריבן. אז כמו שהקדוש ברוך הוא עשה את זה, בנה עולמות והחריבן, כנגד זה, היות ומשה רבינו, הבנייה שמשה רבינו בנה את המשכן הייתה בניית עולמות, היות והיה כאן בניית עולמות, לכן מה? לכן אומרים לנו חז"ל שהבנייה הזאת של העולמות שבנה משה רבינו במשכן היא מעין מה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לכן כתוב, ויהי ערב ויהי בוקר, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מה כתוב? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אותו בריאת שמיים וארץ היה כאן בעשיית המשכן. לכן כתוב, ויהי ביום השמיני, ממחזל שהייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ. יוצא שהרכבת בפירוק המשכן, זה הכל היה כנגד בריאת העולם. שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, גם הוא ברא את העולם והחריבן, ברא את העולם והחריבן. אלה הדברים שיש לנו כאן בעניין הזה. ראיתי רעיון נוסף שמונח כאן, למה משה רבינו פירק והרכיב, פירק והרכיב? היות והמשכן היה סמל לכפרה על חטא העגל, לכן אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו לפרק ולהרכיב במשך שבעה ימים בכל פעם, פעם אחת. למה?
כדי ללמד אותנו את העניין של שבע ייפול צדיק וקם. היות האדם מקים ויכול להיות שהוא ייפול אחר כך. מקים ויכול להיות שהוא ייפול אחר כך. בגלל שבע ייפול צדיק וקם, לכן משה רבינו בנה את המשכן ופירק, בנה את המשכן ופירק, כדי לא לייאש בן אדם, גם אדם שחזר בתשובה ונפל פעם נוספת, שלא יישבר. הנה משה רבינו עשה את המשכן ופירק, עשה את המשכן ופירק, כדי לתת לאדם כוח, שלא יאמר, הנה עשיתי תשובה ונפלתי. לא, נפלת, אתה תקום בחזרה, זה מה שנאמר, שבע ייפול צדיק וקם, זה המסר שיש לנו כאן בעניין הזה. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את המכנה המשותף שיש בין פרשת השבוע, פרשת שמיני, שהייתה בראש חודש ניצן בשנת 2449 לבריאת העולם, ואיתו ביחד גם את פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים, גם היא נאמרה בראש חודש ניצן, אבל בשנת 2448 לבריאת העולם, שבועיים לפני שעם ישראל יצאו ממצרים. עם אלה הדברים, הייתי רוצה בסייעתא דשמיא, לעמוד על נקודה אחת שהייתה בזמן חנוכת המשכן. אומרת התורה, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל. אומר רש"י, יום השמיני למילואים היה. הוא ראש חודש ניסן שהוקם המשכן בו ביום ונטל 10 עטרות השנויות בסדר עולם, הבאנו אותם מקודם. וקרא לזקני ישראל להשמיעם שעל פי הדיבור אהרון נכנס. הוא משמש בכהונה גדולה ולא יאמרו מאליו נכנס, שלא יגידו שהוא שם נכנס, אלא מה? ולהראות שהוא נכנס על פי הוראה של הקדוש ברוך הוא. ויאמר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, אומרת התורה, ואי לעולה תמימים ואקרב לפני השם. ובני ישראל תדבר למור, קחו שעיר עיזים לחטאת, ועגל וחבס בני שנה תמימים לעולה, ושור ואי לשלמים, לזבוח לפני השם ומנחה בלולה בשמן, כי היום השם נראה עליכם. אלה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעסוק בהם בשיעור היום בסייעתא דשמיא. מי שמתבונן בסדר הקורבנות שהביא אהרון ובסדר הקורבנות שהביאו עם ישראל, שם לב לדבר שיש שוני בין מה שהביא אהרון למה שהביאו בני ישראל. מה הביא אהרון? קח לך עגל בן בקר לחטאת ואי לעולה. הוא מביא עגל לחטאת ואי לעולה. בני ישראל מביאים שעיר עיזים לחטאת ועגל לעולה. והשאלה, מה השוני? למה אהרון הכהן מביא לחטאת עגל ואי לעולה, ובני ישראל מביאים שעיר עיזים לחטאת ועגל לעולה? זו השאלה שכל המפרשים דנים כאן ומנסים להבין. בא כאן רש"י על המקום ואומר, למה אהרון נצטווה להביא עגל? כותב רש"י, להודיע שמכפר לו הקדוש ברוך הוא על ידי עגל זה על מעשה עגל שעשה. לכן הוא נצטווה להביא עגל לחטאת. למה? להורות שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תביא את זה, ועצם ההבאה של העיל יסמן בעיני כולם שנתכפר לך החטא הזה. כך כתוב ברש"י הקדוש. בא הספר כלי יקר ושואל שאלה מאוד פשוטה. שואל הכלי יקר, האם לא היה מתאים יותר, שואל הכלי יקר, שמי שיביא את הקורבן הזה יהיה משה רבינו? למה משה רבינו? אומר, פשוט מאוד, בגלל שמשה רבינו לא היה בחטא הזה. והיות ומשה רבינו לא היה בחטא הזה, היה יותר טוב שמשה רבינו יקריב את זה, כי הוא נקי מכל דבר. ולכן הוא שואל, אומר, אני לא מבין. לכן נשאלת השאלה, למה לא משה רבינו עשה את זה? כך שואל כאן הכלי יקר, היה משה רבינו לעשות את זה? כמובן, הוא עונה את התשובה שלו, ואני רוצה אולי להוסיף על הדברים. כותב הכלי יקר, ולמה לא משה רבינו עשה? כדי להוכיח לכל ישראל שאהרון הכהן נקי מן החטא, לכן הוא אמר לו, אתה תביא את זה. אם אני עשיתי את זה, אז הוא אומר, כולם יודעים שלא הייתי בעבירה הזאת. למה? כיוון שבשעה שעשו את העגל, היחידי שלא היה בעולם הזה שעשו את העגל, מי זה היה? משה רבינו היה במרום. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד כי שיחת עמך. הוא לא היה כאן. אז משה רבינו נקי מהחטא הזה מכל וכל. הוא לא היה כאן בשעה שעשו את העגל. והיות הוא לא היה שעשו את העגל, אז הוא לא שייך לעבירה הזאת. אומר לנו הכלי יקר, שהקדוש ברוך הוא רצה להראות שמה? שהוא מוחל לאהרון הכהן על חטא העגל, הוא אומר לו, לא, אתה נקי מן החטא הזה, ולכן הוא אומר, אתה תצווה אותם לעשות את זה לכפרה. אחרת, איך אהרון הכהן מצווה אותה? מה כתוב? ויאמר לאהרון, קח לך עגל, ובני ישראל תדבר למור. מי ידבר? אהרון הכהן ידבר. אם יש לו עדיין את האבון, איך הוא מדבר? אומר הכלי יקר, יגידו לו, טול קורה מבין עיניך. אז איך הוא מצווה? מזה שאהרון מצווה, סימן שמה? סימן שהקדוש ברוך הוא מחל לו על החטא הזה. מזה שהוא מצווה אותם, אחרת עם ישראל יגידו לו,
איך אתה מבין? הרי טול קורה מבין עיניך, אתה יכול לצוות אותנו על העגל, אתה בעצמך חטאת בעגל. איך אתה יכול לצוות? ולכן הוא אומר להם, תשמעו, אתם ניקיתם את עצמך מהעבירה הזאת, היות וניקיתם את עצמכם מהעבירה הזאת, אז לכן הוא יכול לצוות. אלה הדברים שכותב הכלי יקר. חשבתי להוסיף רעיון, ואני חושב שהוא גם נכון. אני אומר את הרעיון וננסה לראות עד כמה הוא אמיתי. ידוע לכולם שבית המקדש היה בחלקו של בנימין. בחלקו של בנימין. חופף עלם כל היום ובין כתפיו שכן. השראת השכינה הייתה בבית המקדש בחלקו של בנימין. אומרת הגמרא ביומה דף י"ב שרצועה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין ועליה המזבח בנוי. כך כתוב, רצועה היא יוצאת מחלקו של יהודה לחלקו של בנימין ועליה המזבח בנוי. והיה בנימין מסתופף לבולעה כל היום. בנימין רצה לבלוע אותה כל היום, רצה את החתיכה הזו בחזרה. למעשה, הוא לא זכה, החלק הזה נשאר של יהודה, שנאמר, חופף עליו כל היום. הוא כל היום רצה לקחת את החתיכה הזאת, הוא בין כתפיו שכן, הוא רצה שגם זה יהיה שלו, הוא לא זכה. רק החלק הזה נשאר אצל יהודה. ראיתי פעם בספר שנקרא קרם חמד, קרם חמד בפרשת וזאת הברכה, על הפסוק הזה, חופף עליו כל היום או בין כתפיו שכן, כותב הספר קרם חמד. מה פתאום זכה בנימין שבית המקדש יהיה אצלו? התשובה שאני תמיד אמרתי לעצמי, בגלל שלא היה לו עבירה. בנימין היה היחידי שלא היה לו עבירה, מבין השבטים. כתוב בגמרא במסכת שבת, מראה במסכת בבא בתרא, ארבעה מתו בעטיו של נחש. הראשון שבהם הוא בנימין בן יעקב, השני אמרם אבי משה, השלישי ישי, והרביעי יופי, אז יש לנו כאן ארבע, יש ארבעה שמתו בעטיו של נחש. בנימין לא היה לו שום עבירה. אם בנימין אין לו שום עבירה, הוא לא פגע לא בבן אדם למקום ולא בבן אדם לחברו, אז מגיע לו שבית המקדש יהיה במקום שלו, מקום שתהיה השראת שכינה, שם זה צריך להיות. כך לכאורה זה הדבר הפשוט שאמור להיות. נפלא. מפני מה זכה? כותב הספר קרם חמד. ברגע שנמצא הגביע באמתחת בנימין, ומצאו את הגביע באמתחת בנימין, מה קרה אז? האחים שגילו את הגביע באמתחת בנימין, לקחו מקל והיכו את בנימין מכות נמרצות, וכינו אותו בכינוי גנאי. מה הכינוי גנאי? גנב בן גנבת. כך הם כינו אותו, לא פחות ולא יותר. גנב, קנו אותו את בנימין, גנב שבן גנבת. לא בכירה גנבים סתם, אלא הכוונה, כמו שאימא שלך גנבה את הטרפים מלבן, כך אתה גנבת את הגביע מיוסף, מהשליט במצרים. אז זה לא בגלל שהוא גנב, אלא הרצון שלך להפריש אותו מעבודה זרה, זה מה שעשה את זה. אז כולם עיקו אותו על הכתפיים שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, המכות האלה שחטפת על הגב שלך בין השני הצדדים של הכתפיים, זה הדבר שיזכה אותך בעזרת השם להשראת השכינה. לכן אותה מכות שחטפת את המכות הוא בין כתפיו שכן. א' כל, זה נחמה גדולה לכל אחד שחוטף מכות. אחד שכותף מכות ולא אומר שום דבר, הוא חטף מכות בלי הנרה. חטף 11 אחים, לא יעשה, 10 אחים, או 9. 9 אחים נתנו לו מכות, 2 יוסף לא היה שם ובנימין לא היכה את עצמו. אבל גם יהודה לא היכה אותו, יהודה לא נתן לו מכות. 9 אחים מכים אותו, מכנים אותו בכינוי גנאי של גנב בן גנבת, והוא לא מגיב, הוא לא אומר שום דבר. הוא לא פותח את הפה ולא אומר כלום. אחד שחוטף מכות ולא אומר כלום, זוכה להשראת השכינה בכתפיים שלו, זה מה שנאמר, ובין כתפיו שכן, אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. אם ככה, אומר הספר קרם חמד, לכן הוא זכה. למה הוא זכה? בגלל שאף אחד לא היה בדרגה שלו שחטף מכות על הכתפיים ולא הגיב. אז לכן הוא זכה לבין כתפיו שכן. מי לא היכה אותו? יוסף היה משנה למלך, הוא לא היה שם. בנימין לא היכה את עצמו. היחידי שלא היכה אותו מכל השבטים היה יהודה. למה? כי הוא לקח עליו ערבות. אני ערב על הנער. היות הוא לקח עליו ערבות, הוא לא נגע בו. הוא רצה לשמור עליו. ולכן מה? לכן הוא לא היכה אותו. לכן הוא זכה שמה? שהרצועה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין. למה? בגלל שהוא לא היכה אותו. הוא לא היכה אותו. אז כמו שבנימין זכה, גם הוא זכה. זה מה שכתוב בספר קרם חמד. רעיון נפלא ביותר. והביאו על זה משל מאוד יפה. המשל הוא שפעם איזה פריץ אחד היה מחקיר שדותיו ליהודים. היה לו יהודי אחד שהיה מאוד חביב עליו.
והפריט נסע לחופש לכמה חודשים, ומינה ממלא מקום שיעשה את מערכת הגבייה. יום אחד הוא מגיע ליהודי ואומר לו, אתה תשלם מחר ראשון לחודש 100 רובלים. הוא אמר לו, אין לי 100 רובלים מחר, ביום שישי אני אביא לך. אומר לו, אתה תביא את זה מחר. הוא אומר, אני לא אביא מחר, תשאל את הפריט, אמרתי לך, בסוף השבוע יהיה ביום שישי, אני גומר את הפדיון, אני אביא לך 100. הוא אומר, לא, אתה תביא היום. הוא אומר, אין לי. הוא אומר, אתה תביא היום, לא תביא היום, אתה תטוף מכות. לא הביא היום. תפס אותו הממלא מקום פריט, ונתן לו על כל זהוב, הכניס לו מכה. אבל מכה, כמו שהוא יודע להכות, 100 מכות, היהודי נפל למשכב, שום דבר לא עבד בשדות, השדות הפכו להיות בור, שום דבר. חוזר הפריט מהחופשה, מה הוא רואה? את כל השדות של יהודי, בור, חשב שקרה לו משהו. חוזר בחזרה, שואל כולם, איפה היהודי? מהיהודי, על זה שאתה מילאת מלא מקום, עיקה אותו, והוא נשכב במיטה, שוכב חולה, לא יכול לזוז. מיד קרא לו הפריץ הביתה, הוא הגיע מהליכון מדזה, הביא אותו עם כיסא גלגלים, שואל, מה קרה? אומר, הוא בא לבגבות כסף, אמרתי לו, אין לי, יהיה ביום שישי. אמר לי, לא היום, אמרתי לו, אין היום. אז הוא תפס ונתן לי 100 מלכות, על כל זהוב, נתן לי מכה. אמר לו, כך הוא עשה לך? אומר, כן. הוא אמר, עכשיו אני עושה לך עברה, 100,000 דולר. על כל מכה, לא רובל, על כל מכה, 1,000 דולר תקבל. בקיצור, עשה לו עברה, והכסף מיד בחשבון, הוא מסתכל, 100,000 דולר נכנס לו בחשבון. הוא היה במינוס, ופתאום הפך להיות 100,000 דולר. הוא חוזר הביתה, כולו בוכה בדמעות שליש, שואל את אשתו, מה קרה? מה אתה בוכה? הוא אומר, הפריט נתן לי 100 רובלים, במקום 100 מכות שקיבלתי, הוא נתן לי 100,000 דולר. הוא אומר, אז מה אתה בוכה? הוא אומר, חבל שלא נתן לי 200. אם הוא נותן 200, היינו קוראים כבר דירה במחיר למשתכן, והיינו סוגרים את העניין הזה בשעה טובה מוצלחת. לכן, להבדיל, באותו נמשל, בנימין, שקיבל מכות וזכה להשראת השכינה בין כתפיו, בכה, למה הוא בכה? חבל שגם יהודה לא הכניס לי. אם יהודה היה מכניס לי, אז גם החלק הכל, הכל היה שלי. לכן החופף עליו כל היום, הוא בין כתפיו שכן, לכן הוא בכה, למה הוא לא זכה לחלק הזה? ראיתי פעם בספר שמן ראש, שכמדומני ששם ראיתי את זה, ששואל שאלה מאוד יפה, שואל הספר שמן ראש, למה באמת סביבה השגחה שהרצועה הזאת תהיה בחלקו של יהודה? הוא אומר, מה פתאום בחלקו של יהודה דווקא? אז הוא כותב רעיון מאוד יפה. אני חושב ששם ראיתי את זה, אם לא, אז ראיתי את זה במקום אחר, אבל זה ודאי לא שלי. אומר הספר שמן ראש מסיבה פשוטה, אי אפשר לעשות את המזבח בחלקו של בנימין. למה אפשר לעשות? כי בנימין לא היה לו שום חטא, והמטרה של המזבח למה באה? לכפר עוונות. לא יכול להיות מכפר עוונות שאין לו שום חטא. מי היחידי שיש לו חטא ועשה תשובה? יהודה, יהודה, אתה יודוך אחיך. היות הוא עשה תשובה, אז לכן המזבח היה בחלקו, ולכן הוא זכה. אם ככה יוצא שכדי לכפר, על פי זה גם מסתדר עם הכלי יקר. מה אומר הכלי יקר? שואל הכלי יקר, למה? שואל הכלי יקר, למה משה רבינו לא חיפר? מה התשובה? משה רבינו לא היה בו את חטא העגל. אדרבה, אהרון שעשה את העגל ועשה תשובה והתכפר לו, דווקא הוא שעשה את התשובה, הוא זה שיכול לכפר. אלה הדברים שכותב הכלי יקר בסייעתא דשמיא. באים המפרשים ושואלים שאלה נכונה מאוד. למה אהרון מביא עגל לחטאת ובני ישראל מביאים עגל לעולה? מה השינוי שביניהם? אומר הכלי יקר, תשובה נפלאה ביותר, בואו תשמעו דברי הכלי יקר. אומר הכלי יקר, מחשבת אבון אין הקדוש ברוך הוא מחשבה למעשה. מחשבת מצווה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. למה מחשבת אבון, שאדם חושב לעשות רע ולא עשה רע, לא מחשבים לאותו לאבון? כותב אחידה, הסבר נפלא, כבר הזכרנו אותו, כותב אחידה. הסיבה היא, כיוון שהיות והמלאכים לא יודעים מחשבות בני אדם, הם לא יודעים מה נעשה בליבו של אדם, עד מי צריך להדיד בפני המלאכים, פמליה של מעלה, שהאדם חטא, הקדוש ברוך הוא שיודע מה נעשה בליבו של אדם, הוא צריך לבוא להעיד. פלוני ופלוני חשב לחלל שבת, בסוף הוא לא חלל שבת, אז הוא צריך להעיד עליו את זה. אבא לא יכול להעיד על הבן שלו, למה? כי בנים אתם להשם אלוקיכם. אבא לא יכול להעיד על הבנים שלו, לכן האבא פסול לעדות. אז הוא לא יכול להעיד בפני פמליה של מעלה שבן אדם חשב מחשבת עבירה. כי המחשבה, רק הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות. אדם יראה לה, כתוב השם, אדם יראה לעיניים, והשם יראה ללבב. את הלב של הבן אדם, רק הקדוש ברוך הוא יודע. לכן מה? הקדוש ברוך הוא צריך להעיד שהוא חשב לעשות עבירה. מי יכול להעיד? רק הוא. הקדוש ברוך הוא אבא לא יכול להעיד. למה הוא לא יכול להעיד? כי הוא אבא. אומר אחידה, אבל כאשר מדובר במה? במחשבת עבודה זרה. מחשבת עבודה זרה,
שם הוא מודיע שהקדוש ברוך הוא לא אבא שלו. מה הוא אומר? האומר לעץ, אבי אתה. אז אם אתה אומר לעץ אבי אתה, אז מי האבא שלך? העץ הוא אבא שלך. אם העץ הוא אבא שלך, אז אני כבר לא אבא שלך. אז אני לא פסול לעדות. לכן בעבודה זרה מחשבים, מחשבה למעשה. כך מסביר החידה, דבר נפלא. על פי זה בא הכלי יקר ואומר חשבון נפלא. אומר הכלי יקר, כשאהרון עשה את העגל לא הייתה לו מחשבת עבירה. מה הוא רצה לעשות? להציל את עם ישראל. למה? הוא ראה את חור זבוח לפניו, ראה את חור שוכב על הרצפה זבוח לפניו, אמר, אם הם עכשיו יהרגו אותי, יקוים בהם הפסוק, אם יהרג במקדש השם, כהן, ואז מה? לא יהיה להם יותר תקומה. אמר אהרון, אני אמסור את הנפש, כדי, בשביל מה? כדי להביא את ה... אני אביא את המתנה הזאת לעם ישראל, שהם לא יהרגו אותי, ואז לא יהיה תקומה לעם ישראל. עדיף שמה? שאני אעשה את העגל. כשהוא עשה את העגל, לא מחשבת עבודה זרה, לא הייתה לו, רק מעשה. אם ככה, עולה באה לחפר על מה? על מחשבה. מה עולה באה לחפר על מחשבה? אם עולה באה לחפר על מחשבה, אז נוכל להבין דבר נפלא. אהרון לא חשב, אהרון רק היה מה? רק מעשה. אם לאהרון היה רק מעשה, אז מה יש לו לחפר? רק על המעשה. לכן הוא מביא מה? עגל לחטאת. זה מה שהוא מביא. הוא מביא עגל לחטאת. אבל עם ישראל, שהייתה להם גם מחשבת עבודה זרה, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה איש לא ידענו מה היה לו, אז גם היה מחשבת עבודה זרה. מי שהיה לו מחשבת עבודה זרה צריך גם להביא עולה. אז מה הוא מביא? עגל לעולה מביאים עם ישראל. עד כאן דברי הכלי יקר, תשובה נפלאה ביותר שמסבירה את ההבדל. כאן נשאלת השאלה, ולמה עם ישראל הביאו סיר עזים אחד לחטאת? הוא הביא עגל לחטאת. למה? כי המעשה היה מעשה העגל, אז הוא מביא עגל לחטאת. עבירה במחשבה לא הייתה לו, אז הוא מביא עי לעולה. אבל עם ישראל שהייתה מחשבה, מביאים עגל לעולה, אז למה סיר עזים לחטאת? אומר הכלי יקר, כי הסיר עזים באמו בא לחפר על חטא העגל. מה קשור סיר עזים לחטא העגל? כותב הכלי יקר, כתוב פסוק בפרשת החרמות, ולא יזבחו את זבחיהם לצעירים. ואחד מצינו שזבחו ישראל הצעירים, שאמר לשון עוד, אלא ודאי שעל מה שנאמר בעגל, ויזבחו לו קאי, כי זבחה זו ותה הייתה לצעירים לשדים, לא אלוהה, כי כל המעשה ההוא היה מעשה שטן, וצעירים ירקדו שם. אומר לנו הכלי יקר, לכן מביאים שעיר על שם חטא העגל, אז לא רק עגל, מביאים גם לכפרה, לא רק עגל בגלל המחשבה, וגם שעיר עזים למחשבה על מה שהם עשו את גופו של מעשה. אלה הדברים שכותב הספר כלי יקר, תשובה נפלאה ביותר. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. בא כאן החידה, ומופיע בחידה, בספרו ראש דוד, אותו דבר ראיתי בספר שנקרא פרדס יוסף בשם ספר שם אפרים, שניהם אומרים את אותו יסוד. כתוב כאן בהמשך, ויומר משה אל אהרון, קרב אל המזבח, ועשה את חטאתך ואת עולתך, וחפר בעדך ובאדם. כותב כאן רשי במקום, קרב אל המזבח, שהיה אהרון בוש לגשת. אמר לו משה, למה אתה בוש? לכך נבחרת, לך תחפר. כותב כאן הכלי יקר, תיכה בעל הטורים, בשם מה שכתוב בתורת כהנים, למה? לפי שהיה המזבח, היה נראה לו, הקרניים של המזבח, היה נראה לו כמו קרני שור. אז הוא ראה כביכול שהוא מקבל איתות משמיים, רמז לחטא העגל שהוא עשה, לכן הוא היה בוש לגשת. אמר לו משה רבינו, קרב אל המזבח, ועשה את חטאתך ואת עולתך. מה זה את חטאתך ואת עולתך? אם באמת היה נחשב לעבודה זרה, בעבודה זרה קודם כל מביאים עולה, ורק אחרי זה חטאת. למה? בכל עבירה מביאים קודם חטאת, ואחרי זה עולה. למה? כי קודם עשית את עבירה, כשעשית את עבירה, מאשימים אותך גם על המחשבה. אבל בחטא של עבודה זרה, אתה מקבל עונש גם על המחשבה. אם אתה מקבל עונש על המחשבה, לכן מה נאמר? כתוב בפסוק, ועשה את חטאתך ואת עולתך. אמר לו משה רבינו, מזה שאתה מביא קודם חטאת ורק אחרי זה עולה, מכאן יש לך ראיה שאתה לא חטאת במחשבה, אלא מה? רק במעשה. לכן ציווה אותך הקדוש ברוך הוא להקדים ועשה את חטאתך ואת עולתך. ולכן היות אתה מוקדם קודם חטאת ורק אחרי זה עולה, סימן שהמעשה שלך לא היה במחשבה, אלא רק גופו של מעשה. והעגל שהבאת אומר רש"י מכפר על המעשה שעשית. אם ככה אין לך יותר מה לפחד. אז אדרבה, קרב אל המזבח. זה שאתה מביא קודם כל חטאתך ורק אחרי זה עולתך,
מזה מוכח בעיני כולם שמה? שאין לך יותר חטא של העגל במחשבה, רק במעשה שעשית בשביל מה? כדי להציל את עם ישראל מכיליון, תיגש אל המזבח ועשה את חטאתך ואת עולתך. אלה הדברים שכותב החידה בראש דוד, תשובה נפלאה ביותר. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הסוגיה וללמוד אותה קצת יותר בעומק. בא כאן הרמב"ן בפרשת השבוע ומביא תורת כהנים. כותב הרמב"ן בתורת כהנים, למה עם ישראל מביא שעיר עיזים לחטאת ועגל וחבס בני שנה תמימים לעולה, ואילו אהרון מביא מה? אהרון מביא עגל לחטאת ומביא עיל לעולה. כותב הספר רמב"ן בשם תורת כהנים. אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. אומר לנו הרמב"ן, אתה יודע, כתוב בתורת כהנים, אמר להם, אמר משה רבינו לאהרון הכהן ולעם ישראל, אתם יש לכם תחילה ויש לכם סוף. אהרון אין לו תחילה, רק סוף. כך מביא כאן הרמב"ן. והנה קורבן אהרון כקורבן יום הכיפורים, כותב הרמב"ן, ודרשו, ומה ראו ישראל להביא יותר מאהרון, שעיר עיזים ואחרי זה עגל, אלא אמר להם, יש בידכם בתחילה ויש בידכם בסוף. יש בידכם בתחילה שנאמר וישחטו שעיר עיזים, לכן הם מביאים שעיר עיזים בתור חטאת, ויש בידכם בסוף שנאמר עשו להם עגל מסכה. יבוא שעיר ויכפר על מעשה שעיר, יבוא עגל ויכפר על מעשה עגל. מה כתוב כאן? אומר לנו הרמב"ן, אמר משה רבינו לעם ישראל, אתם יש לכם התחלה ויש לכם סוף. מה התחלה? שעיר עיזים. מה זה שעיר עיזים? מכירת יוסף. ויש לכם סוף? חטא העגל. אז יש לכם התחלה וסוף. אהרון הכהן אין לה התחלה וסוף. מה יש לאהרון הכהן? רק סוף. הוא לא צריך להביא שעיר עיזים. יש לו רק את החטא של העגל ולא יותר. אלה הדברים שכתובים כאן. בא כאן הכלי יקר ושואל כמה וכמה שאלות. הוא אומר, אני לא מבין מה מתרחש כאן. לא מבין. מה זה קשור להתחלה ולסוף? מה זה התחלה וסוף? תגיד שיש להם שתי עבירות. מה שמע? שבלי שעיר עיזים לא היה חטא העגל. כך אומר, יש לכם התחלה ויש סוף. מה הפער שישנו בין חטא העיזים לחטא העגל, בין מכירת יוסף לחטא העגל? כמה זמן? יותר מ-200 שנה יש בין החטא הזה לחטא הזה. מה זה קשור להתחלה וסוף? שם מכרו את יוסף וכאן עשו עגל מסכה. איפה מתחברים שני הדברים האלה שאתה אומר יש להם תחילה וסוף? אם היה כתוב שמה? יש לכם שתי עבירות. שתי עבירות יש לכם. עשיתם במהלך הקדנציה שתי עבירות. אז זה בסדר גמור. אבל לא כתוב כאן שתי עבירות. מה כתוב? יש בכם תחילה ויש לכם סוף. משמע שמה? משמע ש... יש כאן התחלה וסוף. שאלמלא שעיר עיזים לא היה חטא העגל. שההתחלה של חטא העגל היה בשעיר עיזים. שואל הכלי יקר, מה הקשר ביניהם? איפה נקודת ההתחלה שיש בשעיר עיזים שמחפר על זה? שאלה נוספת שצריכה להישאל וכל אחד שואל אותה, ודאי, מה הקשר ביניהם? אם אתה אומר שהשעיר עיזים בא לחפר על מכירת יוסף, אז למה אהרון לא צריך להביא? מי שהיה במכירה לא פחות מכל אחד אחר, מי היה? כל אחד אחר היה גם שבט לוי, גם הוא היה שם. שבט לוי לא רק שהוא היה, שבט לוי היה מראשי המוכרים של יוסף. ויאמרו איש אל אחיו, הנה בא על החלומות, על הזה בא, הנה בא החלומות. מי זה איש אל אחיו? אומר שמעון ללוי, הנה בא על החלומות, על הזה בא. מי אלה שעסקו בכל נושא המכירה? מי שמעון ולוי, הם היו המרכזיים בקנאות כנגד יוסף. נשאלת השאלה, אם הם המרכזיים בקנאות, אז איך אתה יכול לומר שאהרון הכהן לא צריך להביא שעיר עיזים? למה? הוא אין לו תחילה וסוף. יש לו רק סוף, רק חטא העגל. הוא לא שייך למעשה הזה. שואל הכלי יקר, מה זה לא שייך למעשה? הוא חלק מרכזי במכירה. אז איך אתה יכול להגיד שהוא לא היה במעשה? הוא חלק מרכזי במעשה הזה של מכירת יוסף. ויאמרו איש אל אחיו, וגם יעקב אבינו מזהיר אותם. מה הוא אומר? שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם. הוא מזהיר אותם שמה כבר על המעשה הזה. אלה הדברים שכתובים בדברי הכלי יקר. ומה התשובה שכותב הכלי יקר? אומר הכלי יקר תשובה נפלאה, אין לנו את הזמן לקרוא אותו בפנים, אבל כדאי לקרוא אותו בפנים. אולי כמה שורות נקרא מדבריו הקדושים של הכלי יקר. כותב לנו הכלי יקר, והקרוב אליי לומר, ביתר הספקות, שבעל מדרש זה סובר, דהה בהת עליה. העניין של מכירת יוסף ואת החטא העגל תלויים אחד בשני. שאותו מעשה של וישחטו שעיר עיזים, הייתה סיבה למעשה חטא העגל. יען, כי מהידוע שמידת הקינה שהייתה באחי יוסף,
גרמה להם את אותו מעשה של וישחטו שעיר עזים, ומאז נשתרשה בתוכה מידת הקנאה לדורות, כמו שנאמר, כי קנאת ביתך אכלתני, היא קנאת בית ישראל המצויה בין ישראל בכל הדורות, יותר מכל האומות, עד שיצא עגל הזה מתוך שרבים קינו במשה במחנה, כקורח ועדתו, וכן באותו זמן רבים קנאים פוגעים בו, פגעו בו, וזו תורת הקנאות לחשוב עליו, על עלילות דברים, למור, כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו, כדי לפרוק או לא מעליהם, ולמנות עליהם העגל הזה, העצב הנבזה האחוז בחבלבוץ. כי קינה המסבכת פירוד הלבבות היא שעמדה להם, שנפרדו איש מהלכים, כי ביטלו מצוות ואהבת לרעך כמוך, וזה החטא הקודם המסבב את המאוחר, שלבסוף פנו עורף גם אל השם. וכאן הוא ממשיך ואומר, בוא ניתן לך ראיה, שכאשר יש קינה זה מביא עגל. איך יכול להיות, שואל הכלי יקר, שהלך ירובעם בנבט ועשה שני עגלים, אחד בדן ואחד בבטל? איך הוא עשה שני עגלים? אתה יודע למה? כי רחו ירובעם בנבט קינה במי? ברחבעם בן שלמה. היות הוא קינה ברחבעם בן שלמה, למה? כי ברגע שיגיעו לעזרה, אז מי יושב ומי עומד? ירובעם בנבט. ירובעם בנבט עומד, והיושב הוא רחבעם בן שלמה. אמר ירובעם בנבט, אני אבוא לעזרה ויעמוד והוא ישב, אני לא עולה לירושלים. סגר את הדרכים לירושלים, והקים שני עגלים, אחד בדן ואחד בבטל. יוצא אומר הכלי יקר, שמאיפה צמחו העגלים? העגלים צמחו מהקנאה שהייתה בין רחבעם בן שלמה, בין ירובעם בן נבט לרחבעם בן שלמה. אם כך אומר הכלי יקר, אתה רואה שמה? ששורש המושג של עגלים, מאיפה הוא בא? מהקנאה. אז קינו ליוסף, ויות וקינו אותו וסנו אותו, אומר הכלי יקר, בוא ותראה דבר פלא. המילה שנאה לא נמצאת בעולם עד מתי שהגענו לשנאת אחים. יש שנאה. יצחק אבינו אמר, ואתם שנאתם אותי, ותשלחוני מאיתכם. זה הוא מדבר שם אצל הפלישתים. אבל איפה מצאנו? ויער השם כשנואה, שם מצאנו. אבל שנאה בין אחים, ויקנו בו, וישנאו אותו, ולא יכלו דברו בשלום. איפה זה נמצא פעם ראשונה? אצל אחי יוסף פעם נאמר ראשונה. אומר הכלי יקר, השנאה הזאת, היא זו שהביאה למה? הביאה לבסוף גם לעשיית העגל. מאיפה הכל מתחיל? הכל מתחיל מהשעיר עזים. מהשעיר עזים הגיע גם חטא העגל. לכן אומר התורת כהנים, אתם יש לכם תחילה וסוף. מה יש לכם תחילה וסוף? ההתחלה זה חטא מכירת יוסף, והסוף, מה זה? הסוף הוא חטא העגל. אז זה ההתחלה וזה הסוף. אלה הדברים שכותב הכלי יקר להרחבה גדולה. נשאלת השאלה, אם זה ההתחלה וזה הסוף, אז למה אהרון הכהן לא צריך להביא שעיר עזים? אמרנו שהוא גם היה שבט לוי, גם היה במכירה. אם גם שבט לוי היה במכירה, למה שבט לוי לא נדרש להביא שעיר עזים? ובני ישראל תדבר למור, מה אהרון מביא? אהרון מביא עגל לחטאת ועין לעולה. הוא לא מביא שעיר עזים. אם אתה אומר שהשעיר עזים בא לכפר על מכירת יוסף, אז גם אהרון צריך להביא. למה? כי אהרון גם היה במכירה. למה הוא לא מביא? התשובה לכך היא פשוטה. כי אהרון הכהן ביטל מעצמו את המידה שנקראת קנאה. למה הוא ביטל מעצמו? כיוון שכתוב בתורה, בשעה שהקדוש ברוך הוא שולח את אהרון למשה רבינו, מה כתוב בפסוק? וראך ושמח בליבו. לא כתוב וראך ושמח בפיו. וראך ושמח בליבו. מה זה וראך ושמח בליבו? רק הקדוש ברוך הוא יכול להעיד מה בליבו של האדם. מה בלב של האדם? השמחה שיש לו, השמחה שהוא שמח. אהרון בא, משה רבינו דחה אותך, עד עכשיו אתה היית מנהיג, עד עכשיו אתה היית נביא, עד עכשיו הכל התנהל על פיך, מגיע אחיך הקטן ממך בשלוש שנים, דוחה אותך מהנהגה, והולך להיות ממונה. מה, לא יהיה לך קצת הרגשה? לא נעימה? אומרת התורה, ורעך ושמח בליבו. הייתה שמחה אצל משה רבינו, לא רק שמחה חיצונית, גם שמחה פנימית הייתה לו. זה השמחה הפנימית שהייתה לאהרון הכהן, ברעך ושמח בליבו. אחד שביטל מעצמו את מידת הקינה, הוא תיקן בזה את חטא מכירת יוסף. למה הוא תיקן את חטא מכירת יוסף? כי מכירת יוסף מסמלת את מה? את מידת הקינה, ויקנו בו וישנאו אותו ולא יכול לדברו לשלום. אבל אהרון הכהן שמה? שעשה את המעשה הזה של ברעך ושמח בליבו, הוא תיקן את החטא הזה. אם הוא תיקן את החטא הזה, אז הוא הגיע לשלמותו. אם ככה לא צריך עכשיו כפרה, על חטא מכירת יוסף, כי הוא תיקן אותו. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אם אלה הדברים, בוא נלך להסבר נוסף. בא משך חוכמה, כאן בפרשת השבוע,
ואומר דבר חידוש עצום, עצום ונורא, כותב המשך חוכמה. כל המפרשים שואלים, מה עכשיו התעורר חטא מחטא העגל, חטא מכירת יוסף? בישלמה המשכן בא לחפר על חטא העגל. אמר קוסבורכו, יבוא זהב שבמשכן ויחפר על הזהב של עגל. איך קוראים למשכן? משכן העדות. אומר רשי, למה נקרא משכן העדות? עדות לכל באי עולם, ששכינה שורה בישראל, שמחלתי על חטא העגל. יוצא שמה? שהנושא של מחילת אבונות על חטא העגל בא כתוצאה ממה? מהמשכן. שואלים כל המפרשים, אז מה עכשיו אתה מביא לי חטא מכירת יוסף? איך נכנס מכירת יוסף פה? אז הליבה זה הכלי יקר, אם לא היה מכירת יוסף, גם לא היה חטא העגל. אז זה השורש פורה ראש ולענה, ההתחלה שלו זה חטא מכירת יוסף, שהצמיח את האילן הנורא של החטא הזה שנקרא בשם עגל. כך כותב הכלי יקר. אבל המשך חוכמה ועוד מפרשים שואלים, מה הקשר? מה עכשיו פתאום נזכרו להביא לנו כפרה על מה? כפרה על חטא מכירת יוסף. הולכים עכשיו להשרות שכינה, הפעם הראשונה שירדה שכינה בראש חודש ניסן, ומשה משה אומר לאהרון, תגיד להם, שיביאו שעיר עזים לחטאת, ואחרי זה עגל וחפץ בני שנה תמימים לעולה, והם צריכים להביא. אומר, למה שעיר עזים? מה קרה עכשיו? לחפר על החטא הראשון. מה החטא הראשון? מכירת יוסף. מה עכשיו מכירת יוסף? איך נכנס כאן מכירת יוסף? ככה שואל המשך חוכמה, שאלה יפה מאוד. אומר המשך חוכמה, דבר פלא פלא פלאי פלאות. אומר המשך חוכמה, לשבטים הקדושים הייתה אמתלה. כך הוא כותב, אילו היו רוצים, היה להם אמתלה. למה הם מכרו את יוסף? למה הם מכרו את יוסף? אומר המשך חוכמה, הייתה להם שאלה לשאול את יוסף, למה הלכת לאבא להגיד שעשינו את המעשים האלה? מה הוא הלך לאבא? הוא אמר שהם אוכלים עבר מן החי, ורואים בבנות הארץ, וקוראים לבני השפחות עבדים. אם אנחנו לא בסדר, למה אתה הולך לאבא? תגיד לנו. תבוא בבקשה אלינו, אנחנו לא קטינים, אנחנו ילדים מבוגרים. בבקשה תבוא אלינו ותשאל, תגידו, ראיתי שאתם אוכלים עבר מן החי, מה הסיפור? ראיתם שאתם מתרועים בבנות הארץ, מה הסיפור? למה אתם קוראים לבני השפחות עבדים? תשאל אותנו, נסביר לך. מה עשית? במקום להגיד לנו, הלכת לאבא. אז מה שנקרא, אתה מוסר, מסרת את זה. אומר הספר, אומר הספר משך חוכמה, הייתה להם אמתה, למה הם מכרו אותו, למה? למה אתה הלכת להגיד לאבא ולא באת אלינו? אומר המשך חוכמה, אבל בחטא העגל, כל הטיעון הזה נגמר ברגע אחד. למה הוא נגמר ברגע אחד? אומר המשך חוכמה, פשוט מאוד. ברגע שבא חור והוכיח אותם על מעשה העגל, מה הם עשו לו? הרגו אותו. אומר המשך חוכמה, אומר להם יוסף, מה אתם רוצים? אתם שואלים למה לא הוכחתי אתכם? מה הייתי מוכיח אתכם? ברגע שבא חור והוכיח אתכם, מה עשיתם לו? הרגתם אותו. אם אני הייתי בא ומוכיח אתכם, מה הייתם עושים לי? הייתם הורגים אותי, כמו שהרגתם את חור. אומר המשך חוכמה, באותו רגע שהעם ישראל הרג את חור, כיוון שהוא לא נתן להם לעשות את העגל, כבר אין להם אמת לומר, למה לא הוכחת אותנו? אומר להם יוסף, מה זה למה לא הוכחתי אתכם? תראו מה עשיתם, כשבא חור ואמר לכם על עשיית העגל, מה עשיתם? הרגתם אותו. אז אם אתם הורגים אח, אתם הורגים אח מעם ישראל, כיוון שהוכיח אתכם, אם אני הייתי בא להוכיח אתכם, גם אותי הייתם הורגים. כך כותב המשך חוכמה, ובזה אומר, בטלה כל הטיעון שלהם. למה הם הרגו את יוסף? למה הם מכרו אותו? בגלל מה? כיוון שהם לא רצו ללכת לפגוע בו, בגלל שהוא הלך להגיד לאבא ולא דיבר איתם. אומר המשך חוכמה, כל זה רלוונטי, עד מתי? עד החטא הזה של חטא העגל, שהרגו את חור, בזה נגמר העניין. לכן עכשיו שאתה מחפר על חטא העגל, צריך לחפר גם על מעשה של מכירת יוסף. כך כותב המשך חוכמה. באה חידה בחומת ענך וכותב דבר נוסף. כתוב בספר של רבי וידל צרפתי, כך הוא כותב. כתוב על הפסוק, ויראו אותו מרחוק. ברגע ששמעון ולוי רואים אותו, מה הם רואים? רואים אותו מרחוק. מה זה אותו מרחוק? אז פירוש דבר, שהוא היה מרחק של 2 קילומטר, וראו אותו שם על ההר, ראו אותו מרחוק. אומר רבי וידל צרפתי, מביא אותו אחידה על הפסוק, אומר, מה זה ראו אותו מרחוק? אומר רבי וידל צרפתי, הם ראו למרחוק, לא שראו אותו מרחוק. הם ראו מה יקרה איתו לרחוק. מי זה איתו? עם יוסף הצדיק. מה יקרה עם יוסף הצדיק לרחוק? אומר רבי וידל צרפתי, כתוב בנביא, שנכד של יוסף הצדיק, מה עשה הנכד שלו? העמיד 2 עגלים, עבודה זרה, אחד בדן ואחד בבית אל. מי זה הנכד שלו? קוראים לו ירובם בן נבט. ויראו אותו מרחוק, אומר רבי וידל צרפתי, הם ראו לרחוק את מה?
שנכד של יוסף הצדיק יעמיד עגלים אחד בדן ואחד בבטל ויעביד את כולם עבודה זרה. לכן מה? לכן רצו להרוג אותו. אומרים ככה, עד כאן הדברים שמביא הספר חידה בחומת תנ"ך. בא רבי יחזקאל מקליש ואומר, על פי זה תבין טוב מאוד. אם אתה רוצה ללמד סנגוריה על השבטים, למה הם רצו להרוג אותו? כיוון שהם ראו מרחוק שעתיד לצאת ממנו מה? אחד שעושה עבודה זרה. אז הם רוצים להרוג אותו עכשיו, אבל לא נכנס לשאלה, מותר או אסור. הרי נאמר בתורה, באשר הוא שם, לא הורגים בן אדם על שם העתיד. אבל מצאנו בבן סורר ומורה שמה? שהורגים גם על שם העתיד. אומרים, אומר רבי וידל צרפתי, והראו אותו מרחוק, מה ראו מרחוק? ראו שעתיד, נכד שלו, להעביד את עם ישראל בעבודה זרה. לכן הם רצו להרוג אותו. למה להרוג אותו? בגלל העבודה זרה שיצא מהנכד שלו. אומר אם ככה רבי חזקאל מקליש, פירוש מאוד יפה. הטיעון הזה שרצו להרוג אותו בגלל שמה? שיש לו מישהו שיהיה עבודה זרה, רלוונטי עד מתי שהאחים לא עבדו עבודה זרה. אבל ברגע שהאחים עבדו עבודה זרה בחטא העגל, נגמר כל התוקף שלהם לטיעון הזה שהם רוצים להרוג אותו, בגלל מה? שיהיה לו נכד שעובד עבודה זרה. באותו רגע שהם עצמם עבדו עבודה זרה, היו בחטא העגל, ירד כל התוקף הזה. למה מכרתם את יוסף? למה פגעתם בו? אותו רגע זה פג, לכן עכשיו התעורר גם השעיר עיזים. אלה הדברים שאומרים רבותינו בעניין הזה בסייעתא דשמיא. טוב, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ללכת לביאור של השמן ראש, שמסביר את הדבר באופן נפלא. כותב הספר שמן ראש תירוץ מאוד מאוד יפה. אומר השמן ראש, כתוב בגמרא, במסכת יומא, אומרת הגמרא, בית ראשון מפני מחריו, בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. בית שני מפני מחריו, שנאת חינם. אומרת הגמרא, בית ראשון חלפו 70 שנה ונבנה, בית שני, אומרים חז"ל, כמה זמן עומד? בית שני כבר עומד. אומרת מה? בית שני כבר 1950 שנה בשם מונו, ועדיין לא נבנה. חלפו כבר 1950 שנה, ועדיין בשם מונו. סימן שמה? ששנאת חינם עד עצם היום הזה נשאר. שנאת חינם נשאר עד היום הזה, 1950 שנה. רבותיי, יוצא שהבית השני חרב בשל שנאת חינם. אם הבית השני חרב בשנאת חינם ולא נבנה, סימן ששנאת חינם נמצאת עד מתי? עד עצם היום הזה נמצאת שנאת חינם. כותב הספר שמן ראש דבר נפלא. בוא ותראה. אם אתה אומר שיסוד השנאה שהייתה בעם ישראל, איפה היא נולדה? נולדה אצל מכירת יוסף, זה שם מופיע פעם ראשונה את המילה, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. שם נולד מידת השנאת חינם שהייתה בעם ישראל, אומר הספר שמן ראש. אם ככה, אומר השמן ראש, אם הבית הראשון חרב בגלל עבודה זרה, והבית השני חרב בגלל מה? בגלל שנאת חינם. לא יכול להיות שתהיה השראת שכינה, לא יכול להיות שתהיה השראת שכינה כשיש לך עבודה זרה ושנאת חינם. איפה? מכירת יוסף יש לך שנאת חינם. בחטא העגל יש לך עבודה זרה. אם בית המקדש חרב בגלל עבודה זרה, ששם מנשה בעזרה, נחרב הבית הראשון, ובגלל שנאת חינם נחרב הבית השני, אז איך אתה הולך להקים עכשיו משכן? אתה הולך להקים משכן? איך אתה מקים משכן? הרי עם ישראל עשה את מה? את חטא העגל. מה זה חטא העגל? עבודה זרה. וחוץ מזה יש להם את השעיר עיזים. מה זה שעיר עיזים? החטא של מכירת יוסף. אז יש להם שני חטאים. אומר הספר שמן ראש, אם ככה מה? יוצא שיש בידם עכשיו שתי עוונות. שעיר עיזים זה על חטא מכירת יוסף, אז יש שם עבירה של שנאת חינם. חוץ מזה מה יש להם גם? חטא העגל, השם גם עבודה זרה. אם בית המקדש נחרב הראשון בגלל עבודה זרה, ובית המקדש השני נחרב בגלל שנאת חינם, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יבנה בית. לא יכול להיות שהוא יבנה בית. למה? הוא יבנה משכן כאשר יש להם עוונות של מה? של שנאת חינם ועגל. כדי להקים את המשכן צריכים לכפר גם על שנאת חינם של צעיר עיזים, וגם את חטא העגל על מה שעשה את העגל, להביא עגל לכפרה. לכן צריכים מה? צריכים כאן שתי קורבנות. קורבן אחד שעיר עיזים כדי להחזיר בחזרה את השנאת אחים, וכי השנאת אחים תמנע את בניין המקדש, את המשכן, אותו דבר גם צריכים לכפר על העגל, כשיש עבודה זרה, זה לא יתכפר. בא הספר שמן ראש ומוסיף עוד, לא ייתכן אומר שהאנשים האלה גרמו לחורבן הבית, יזכו לבניין חדש מחודש. למה?
שאומר הספר שמן ראש, כתוב בגמרא במסכת ראש השנה. שקולה פטירת צדיקים כשריפת בית השם אלוקינו. גמרא בראש השנה דף י"ח. במדרש באיכה כתוב ששקולה פטירת צדיקים יותר משריפת בית השם אלוקינו. בגמרא כתוב כשריפת בית השם אלוקינו. מה כתוב במדרש באיכה? יותר משריפת בית השם אלוקינו. לא הבנתי, מה צדיק קשור לבית מקדש? איפה צדיק נכנס לבית מקדש ביחד? איפה הם מחותנים? מה התשובה? כותב הספר שמן ראש, כשאין לנו בית מקדש, השכינה נמצאת על ראשיהם של הצדיקים. שם נמצאת השראת השכינה. איפה נמצאת השראת השכינה? על הראש של הצדיק. שם נמצאת השראת השכינה. שמעתי פעם מהרב טולידאנו, שאמר פירוש יפה מאוד. בבית שני, הוא אומר, היו שמים קליה עורב בבית המקדש, נכון? קליה עורב. מה זה קליה עורב? מה זה קליה עורב? היו שמים שפיצים. שפיצים על בית המקדש, למה? כדי שהעורבים לא יביאו שם ויחנו על המשכן, על המקדש. אז מה עשו? עשו שפיצים כאלה, והשפיצים האלה בלטו, ואז העורבים לא יכלו לנחות שם. שאל הרב טולידאנו, אני לא מבין. כתוב שכל עוף שהיה עובר על רבי יונתן בן עוזיאל, היה נשרף. הוא שאלה, לא מבין, אז למה זה לא נשרף במשגש? למה עוף שהיה עובר למעלה, היה עובר על יונתן בן עוזיאל, שהוא טנה, הוא טנה. הטנה הזה עוף שהיה עובר עליו, היה נשרף. ואילו מה? ואילו המקדש, מקדש השני, נכון, היו חצרים בו חמישה דברים. אבל לא עבד מקדש, 420 שנה הוא עמד. איך יכול להיות שצריכים לעשות קליה עורב כדי שלא יבוא עורבים? כל עוף שהיה עובר על רבי יונתן בן עוזיאל היה נשרף, אז למה לא נשרף בבית המקדש? ללמדך, אמר הרב טולידאנו, שיש יותר השראת שכינה, איפה? על הראש של הצדיק יותר מאשר בית המקדש השני. ללמד אותך שיש יותר השראת שכינה על הראש של הצדיק. יש לך צדיק בדור הזה, תלך אליו, זה בית המקדש. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, אומר הגאון מווילנה, האישה השונמית ביקשה מבעלה, הנה איש קדוש עובר עלינו תמיד. מנה ידע, שואלת הגמרא? איש קדוש, היום כל אחד קוראים לו קדוש. מה זה איש קדוש? מה זה איש קדוש? שאת הגמרא מנה ידע, מה זאת אומרת מנה ידע? כתוב על הזמנות, הקדוש והטהור. אז ממילא הוא קדוש, לא כך כתוב בהזמנות. בנביא אין דבר כזה, נותנים תואר למישהו קדוש. מה, תביא הוכחות שהוא קדוש. איך אתה יודע שהוא קדוש? הגמרא אומרת מי זה קדוש. אומרת הגמרא, בנן של קדושים. שואלת הגמרא, מהי בנן של קדושים? אומרת הגמרא, שלא ידע צורת מטבע. כך אומרת הגמרא. הגמרא אומרת, אתה יודע מי זה בנן של קדושים? שלא ידע צורת מטבע. נו, אני שואל אתכם, כמה צדיקים יש בדור הזה שלא יודעים צורת מטבע? אה? אולי ביטקון. אולי ביטקון. מה זה מנה ידע שאת הגמרא? מאיפה היא יודעת שהוא צדיק? מאיפה? אומרת הגמרא, ראתה שאין זבוב עובר על שולחנו. ראתה שלא עובר זבוב על שולחנו. מה זה זבוב? יצר הרע. זבוב. איפה אין זבובים? אתם יודעים איפה אין זבובים? איפה אין זבובים? בית המקדש. מעולם לא נראה זבוב בבית המטבחיים. כך כתוב במשנה, במסכת אבות. 10 ניסים נעשו לאבותינו, אחד מהם לא נראה זבוב בבית המטבחיים. אם ככה אומרת האישה השונמית, אם האיש הצדיק הזה לא נראה זבוב, הוא לא גר בשוויץ. שוויץ אתה יכול להגיד, 5 מתחת לאפס אין זבובים. איפה גר האישה השונמית? באפולה. היא גרה בשונם, שונם זה ליד אפולה, שם הכל מלא ביצות עם יתושים. נו, אז מה, למה לא באים זבובים? כי הוא איש קדוש ולא מגיע לזבוב, אז נעשה לו מה? בוא נעשה לו עליית קיר קטנה ונשים שם מיטה, שולחן, כיסא, ומנורה. ומה עם ונטילטור? מה עם מזגן? ופה לא גודל, פה לא מדליקים, כי זה עולה כסף. אבל האישה השונמית, האישה השונמית, יכלת לתת, יכל לתת לו גם מזגן. מה עם מזגן? מיטה, שולחן, כיסא ומנורה. למה? אומר הגאון מווילנה, מיטה, שולחן, כיסא, נר, ראשי תיבות משכן. היא אמרה, אם הוא איש קדוש כזה שלא עובר זבוב, נעשה לו מה? נעשה לו משכן. פירוש הדבר שאדם כזה צריך לעשות אותו משכן. אומר הספר שמן ראש, יוצא שצדיק הוא משכן לקדוש ברוך הוא, השראת שכינה על הראש שלו. שם נמצאת השראת שכינה. אם השראת שכינה נמצאת על הראש שלו, מגיע משה רבינו ואומר, אם יש בעיה ואני לא חוזר, מי הממלא מקום שלי? מי הממלא מקום? מי? הנה אהרון וחור. מי בעל דברים ייגש עליהם.
אז את מי משה רבינו ממלא במקומו? את אהרון וחור. מגיעים אותם ערב רב ואומרים לכו מקום עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו. חור אומר להם בשום פנים ואופן לא. מה עשו? מה עשו? הרגו אותו. אומר הכלי יקר, אם אתה אומר שצדיק יש עליו השראת שכינה, אז אם הרגו אותו, מה פירוש הדבר? מה פירוש הדבר? החריבו את בית המקדש. אם אתה אומר ששקולה פטירת צדיק כשריפת בית השם אלוקינו, אז אם חור הוא נחשב צדיק, וחור כמו בחינת מקדש, אם הלכו והרגו אותו, החריבו את בית המקדש. שואל הספר שמן ראש, אז ייתכן שאנשים שהחריבו את בית המקדש, הם יזכו למה? הם יזכו לזה שמה? שיזכו את בית המקדש. גם יש להם חטא העגל שבגלל לא נחרב הבית הראשון, וגם שנאת חינם בגלל חטא מכירת יוסף, ועכשיו הרגו גם את חור שנחשב לבית מקדש. אז נכון, את אהרון לא עשו, אבל את חור הרגו. אם הרגו את חור, אז החריבו בית מקדש אחד. שתי בתי מקדשות היה, אהרון וחור, מבעל דברים ניגש עליהם. החריבו בית מקדש אחד, אז מה אתה רוצה? לכן אומר להם משה רבינו, אתה יודע מה אתם צריכים לעשות? צריכים לתקן את זה, מה? תביאו סיר עיזים לכפר. מה זה הסיר עיזים? זה לכפר על הסעשה של מכירת יוסף. ואחרי זה להביאו עגל לכפר על חטא העגל. אבל מעבר לזה, כתוב דבר נורא שמופיע כאן בדברי רבותינו. איפה זה מופיע? אומר המדרש, ואותו דבר מופיע גם בתרגום יונוסף בן עוזיאל. אומר הילקו שימוני בפרשה, אומר משה לבני ישראל, זה הדבר אשר ציווה השם תעשו, ויראה עליכם כבוד השם, אמר להם מוישה לישראל, אותו יצר הרע אבירו מלבכם, ותהיו כולם בעירה אחת ובעצה אחת, לשרת לפני המקום. כשם שהוא יחידי בעולם, כך תהיו עבודתכם מיוחדת לפניו. שואלים כולם, מה זה אבירו את יצר הרע? איזה יצר הרע שמדברים כאן? מה אומר? אומר הספר שמן ראש, אתה יודע איזה יצר הרע? מדובר כאן על היצר הרע של שנאת חינם שהייתה בעם ישראל. היות והייתה שנאת חינם בעם ישראל, היצר הרע הזה מונע את השראת השכינה. לא יכול להיות השראה השכינה כשיש שנאת חינם. אין דבר כזה. אתם רוצים שיהיה השראת שכינה? הסירו את עבודה זרה את מי שיש לכם, הסירו את היצר הרע. מה זה היצר הרע? על פי מה שהוא כותב, היצר הרע, יש לנו שנאת חינם, וזה מה שגורם, אומר הספר שמן ראש. עגל פירק את הבית הראשון, הכוונה אחת עבודה זרה, שנאת חינם החריבה את הבית השני, כי יש לך גם עגל וגם שנאת חינם, ודאי שהשראת שכינה לא תהיה. בא חופץ חיים בשמירת הלשון, בחלק ב' כותב השמירה, שורכב החופץ חיים. הנה ידוע מאמר חז"ל, דיבור שבית שני היה מה? היה תורה ומצוות. וחורבנו היה באבון של שנאת חינם ולשון הרע. וכתבו הראשונים, שאם היה כוח באבון הזה להחריב את הבית הבנוי, על אחת כמה וכמה שלא ייתן לבנות בניין חדש. מה שאומר לנו השמן ראש, איך יכול להיות שיש שנאת חינם ממכירת יוסף, והקדוש ברוך הוא ייתן לבנות את המשכן? לא יהיה דבר כזה, אומר החופץ חיים. אם הבית השני חרב בגלל שנאת חינם, הוא ודאי לא ייבנה. וזה מה שאמרו חז"ל, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחה בימיו. ואנו צריכים לתקן החטא הזה, דיינו להיזהר שלא להיכשל בו. ובסוף הפרק מסיים החופץ חיים, כותב החופץ חיים, ואם היה לנו רשות לבנות את בית המקדש, מגיע עכשיו משיח ואומר, רבותיי, הולכים לבנות. אבל אני צריך בקשה גיוס, אומר החופץ חיים, אני צריך 50 מיליארד דולר. רבותיי, אני צריך 50 מיליארד דולר, לא צריך עכשיו בשביל התקציב של הישיבות. הישיבות, חוץ מדי, עכשיו צריך 50 מיליארד בשביל לבנות בית המקדש. תוך כמה דקות מגייסים 50 מיליארד לבניין בית המקדש? כמה? כמה? דקה. דקה, שתי דקות מגייסים את כל הכסף לבניין בית המקדש. כותב החופץ חיים, והנה אם היה לנו רשות לבנות את בית המקדש וצריך כסף, ידוע שכל אחד מישראל היה מתנדב בנפש חפצה, כל מה שבכוחו לזה, כדי שיהיה לו גם כן חלק בבית המקדש. ובעוונותינו, כותב החופץ חיים, לא צריך כסף. כסף צריך בשביל להחזיק את עולם התורה שרצו לחתוך השבוע, שחתכו השבוע, בשביל זה צריך כסף. למה צריך? לא צריך כסף לבניין בית המקדש. צריך להתחזק מן החטא החמור של לשון הרע ושנאת חינם, ולאכול במידת השלום. ועל ידי זה יתוקן החטא ונזכה לביאת משיח ובניין בית המקדש. אלה הדברים שכותב החופץ חיים. בא הספר שמן ראש ואומר, זה מה שאמר מוישה רבינו.
אמר משה רבינו, אסירו את העבודה, אסירו את היצר הרע שיש בכם. איזה יצר הרע? היצר הרע אומר השם אין ראש, אתה רוצה להשראת השכינה? לא תהיה השראת שכינה אם יש לך עגל, לא תהיה השראת שכינה אם יש לך צנעת אחים. הבית הראשון חרב בגלל עבודה שרה, הבית השני חרב בצנעת חינם. אם זה נחרב בגלל זה, ודאי לא ייבנה. אם החריבו את בית המקדש והריגת חור, ודאי שצריך עכשיו תיקון מרבי, לתקן בחזרה את מעמד החכמים, ולתת כבוד לאהרון הכהן, ולתת כבוד למשה רבינו. זה התיקון שמופיע בדברי הספר שמן ראש. בא הספר אוהל משה, ואומר דבר נפלא, שמופיע בשם ספר חידושי רבי יוסף נחמיה. רבי יוסף נחמיה היה נכד של החתם סופר. בספר שלו הוא כותב דבר מעניין מאוד. אני אקרא את המילים שלו, כי מאוד יסודיות. כותב רבי יוסף נחמיה, כל שבעת ימי המילואים לא שרתה שכינה במשכן, והיו ישראל נחלמים ושבתו מזה, כי הקדוש ברוך הוא לא סולח להם. משה רבינו שבעה ימים בונה ומחריב, בונה ומחריב, בונה ומפרק, ואין השראת שכינה. החליטו עם ישראל, הקדוש ברוך הוא לא מוחה להם על חטא העגל, אלא באמת השגת הסליחה מאת השם תלויה, כותב רבי יוסף נחמיה, בסליחת בני אדם זה לזה, בדברים שביניהם. וכמאמר חז"ל ביום החב ג', כל המעביר על מידותיו מעבירים לו על כל פשעיו. אומר, אם בני אדם יהיו יחד באהבה ובאחדות וישלחו זה לזה, גם השם לא ימנע הטוב מהם במה שבינם לבין המקום. ועל כן, כאשר התלוננו על מניעת הסליחה מאת השם, אמר להם משה רבינו, אותו יצר הרע של שנאת חינם, אותו יצר הרע על מניעת הסליחה והאהבה שיש ביניכם, העבירו קודם מלבבכם. אתם רוצים שתהיה את השראת שכינה? אם אתם תסלחו אחד לשני על מה שפגעו בכם בבן אדם לחברו, תזכו גם להשראת שכינה מלמעלה. גם השם יתעתו במידה טובה, במידה שאדם מודד לו, ינדדו לו, וירא כבוד השם עליכם. וזהו שאמר להם, אתם יש בידכם תחילה ויש בידכם בסוף. תחילה שנאת אחים והשחטו שעיר עיזים, והוא רמז לעבירות שבין אדם לחברו, חיסרון אהבה והקפדה זה לעומת זה. על כן יביאו שעיר עיזים לתקן החטא הזה, ואותו יצר הרע יבטלו את היצר הרע של שכינת חינם, ושום יביאו לחפר על מעשי העגל. כי אם הם ישלחו אחד לשני ובין אדם לחברו, במידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא ימחה להם, וייתן בין אדם למקום. רבותיי, בא הגאון רב אלחונון בסרמן, השם ייקום דמו, בקובץ מאמרים, מאמר מעשה אבות סימה לבנים, וכותב דבר נורא, ונראה בעזרת השם את הרעיון שלו, ומכאן יש לנו חיבור נפלא בין השעיר עיזים שהביאו עם ישראל, לבין מה שנקרא בעזרת השם במפטיר, החודש הזה לכם ראש חודשים. כותב הגאון רב אלחונון בסרמן, השם ייקום דמו, הנה ידוע, כי כל ישראל סובל תמיד משני דברים. אחד, מבחוץ, מעלילות דם, אשר הוא דבר נורא עד מאוד. כי הכלל הוא שכל שקר שאין בו קורטוב אמת, אינו יכול להתקיים. מראה במסכת סוטה בדף למדי. השקר הזה של עלילת דם, אין בו שמץ של אמת. באו בדורות קודמים, והעלילו עלינו שלוקחים דם של נוצרים, ולושים איתו את הבצק, ואוכלים איתו את הפסח. אומר רב אלחונון בסרמן, שמץ של אמת אין בו. אמת! איך יכול להיות שהדבר הזה ישתרש כל כך? הדבר הזה נכנס, הדבר הזה מחלחל, מאות אלפים נהרגו ונטבחו על קידוש השם, בגלל השקר הנילוז הזה שעם ישראל משתמש. המהר"ל היה צריך לייצר גולם, כדי שהגולם הזה יסתובב ויציל את עם ישראל, ממה שעשו אז, שלקחו את הגוף של הגוי, זרקו אותו ליד הפתח של הרב או של הדיין, ומזה נהיה כל הבלגן. אומר, איך יכול להתקיים? דבר כזה כבר אלפי שנים בכל העולם, שואל רב אלחונון בסרמן. איך יכול להיות? הוא מפילי השגחה. ומה הטענה? הטענה היא שלוקחים את הדם ועושים ממנו מצות. למה לא באו ואמרו שלוקחים את הדם ועושים מזה אוזני המן? למה? גם אוזני המן, נכון, אוזני המן לא מדאורייתא. אבל עם כל זה, זה מנהג, לעשות אוזני המן. טוב זאת זיכרון בספר, ושים באוזני יהושע. אז יש לנו אוזני יהושע שם במלחמת עמלק. אז עושים?
למה לא חושדים שאנחנו עושים, עושים קרפלח עם דם של נוצרים? למה לא אוזני המן עם דם של נוצרים? מה דווקא מצות בפסח הזה התלבשו? שואל רב אלחונו בסמן. אומר רב אלחונו, אני רוצה לומר, והשם יכפר בעדי אם טעיתי. אתה יודע למה יש כזה מגזרה? מאיפה היא נולדה? אני אגיד לך איפה היא נולדה. היות וכתיבה של צעיר עיזים, זה הסיבה לשנאת חינם בעם ישראל, זה הסיבה לשנאת חינם. לכן מה? לקחו את הכותונת של יוסף, הטבילו אותה בדם, לקחו דם של צעיר עיזים, ואמרו בקשה, הקר מהכותונת בנך אם לא. איך קוראים לחטא הזה? כשרוצים לציין את החטא הזה, מציינים צעיר עיזים. מה כתוב כאן בחז"ל? יביאו עם ישראל צעיר עיזים לחטאת. למה צעיר עיזים? לחפר על מעשה צעיר עיזים. למה לא כתוב מעשה מכירת יוסף? מכירת יוסף זה אחד, אבל יש כאן עוד דבר. לקחת צעיר ולשחוט אותו, ולקחת את הדם ולהטביל את הכותונת של יוסף, ולבוא ליעקב אבינו ולשקר אותו, ולומר לו, זאת מצאנו, הקר מהכותונת בנך אם לא. הדבר הזה הביא לעלילה לעם ישראל לאורך מאות בשנים, שהם לוקחים דם וטובלים אותו בתוך קורבן פסח. למה דווקא פסח? כותב הספר מעשי השם, כשירדנו למצרים, ירדנו בגלל אותו כותונת שטבלו אותה בדם. בגלל שלקחנו את אותו כותונת וטבלנו אותה בדם, לכן ירדנו למצרים. זאת הסיבה שירדנו, כי יוסף נמכר למצרים, ירד למצרים, ובעקבותיו ירדנו גם אנחנו. וירד מצרים האנוס על פי הדיבור, על פי הדיבורים של לשון הרע, בגלל זה ירדנו למצרים. על אבון שנאת חינם, ירדנו למצרים. אומר הכלי יקר, אמר משה, עכשיו אני יודע למה עם ישראל סובל יותר מקום ולשון. למה? כי יש בהם דלתוריה ומספרי לשון הרע. יש בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. עכשיו אני יודע, אמר משה רבינו, למה עם ישראל יובץ יותר מכל מה ולשון. כי יש בהם מה? שנאת חינם. אומר הכלי יקר, למה הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בסנה? הסנה הוא שיח של קוצים. שואל הכלי יקר בפרשת שמות, למה בסנה? אומר הכלי יקר, אתה יודע למה בסנה? כי הסנה הוא שיח של קוצים. ועם ישראל אחד עם השני כמו קוץ, אחד דוקר את השני בחרצובות שבלשונם. לכן ירדנו למצרים. ממה זה התחיל? וישנאו אותו. ולא יכלו דברו לשלום, שם נולד שנאת חינם. אם ככה רבותיי, שם זה נולד. אומר הספר מעשה השם, נקרא בעזרת השם למפטיר, החודש הזה לכם ראש חודשים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, לקחת כבש, לקחת עץ ולשחוט אותו לקורבן פסח, ומה לעשות עם הדם שלו? ולקחתם אגודת אזוב ודבתם בדם אשר בשר. והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות, כך מצווה הקדוש ברוך הוא, לקחת אגודת אסוף, שואל הספר מעשה השם, שואל הספר מתנת חיים, לרב מתתיהו סלמון, זכר צדיק לברכה, שנפטר לו מזמן. מה זה אגודת אסוף ולשים בדם? אומר הספר מעשה השם, הירידה למצרים הייתה בגלל מה? בגלל טונת פפסים שטבלו אותה בדם. והיציאה ממצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקח אגודת אסוף, תתאחדו, תהיו כולם ביחד, ואותו דם שגרם לפירוד, אותו דם של הכותונת הפסים, תשים על הדם, על המשקוף ועל המזוזות, לתקן את מה שקרה עד. כותב הרב מתתיהו סלמון, ולמה זה נעשה בפסח? כי הירידה למצרים הייתה באבון זה. ירדנו למצרים בגלל האבון הזה של מכירת יוסף, לכן דווקא בלישה של הבצק, מאשימים אותנו שעשינו, לא באוזני המן. כי הירידה למצרים זאת העילה שבאה בגלל מכירת יוסף. אומר הרב מתתיהו סלמון, כתוב ברמו שנוהגים לאכול ביצה בליל הסדר. למה ביצה בליל הסדר? אחרי זה אומרים זכר קורבן חגיגה. הרמו לא מביא את הסיבה זכר לקורבן חגיגה. מה אומר הרמו? אתה יודע למה? כיוון שתמיד בלילה הזה שיהיה ליל הסדר, יהיה תשעה באב. כך כתוב בפסוק. אומר הפסוק, ירווני, הזביעני במרורים, ירווני לענה. באותו יום שאנחנו אוכלים מרור, באותו יום אנחנו נשב, נקונן על החורבן בעוד כמה חודשים, אם חס וחלילה משיח לא יבוא. שואל הספר מתנת חיים, אומר, מה הקשר? ליל הסדר אתה אוכל? ליל הסדר אתה אוכל ביצה? בגלל שעוד כמה חודשים יהיה תשעה באב, ואז אתה שם שוב פעם ביצה. מה הקשר בין אחד לשני? סימן שמה?
שליל הסדר שאנחנו הולכים, כותב הבן איש חי, לוקחים את הקרפס וטובלים אותו במה? במים מלוכים. למה קרפס? אתה יודע למה קרפס? שבכל הלילות אין אנו מטבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. למה שתי פעמים? אומר הרב מתתיהו סלמון, פעם אחת קרפס במי מלח, בגלל הדמעות של יעקב אבינו, ויבק אותו אביו, שמו, הביאו לו בגד. מה הבגד? הוא לא מביא את זה, אבל רבנו מנוח כותב על הרמב״ם. קרפס זה בגד של יוסף הצדיק, נקרא קרפס. למה? כמו שמצאנו במגילת אסתר, חור, קרפס, ותחלת, זה בגד של פסים. זה הכתונת הפסים. לקחו את הכותונת של הפסים ושמו אותם בדם, כותב הבן איש חי. לכן מתחילים את ליל הסדר, לוקחים קרפס ושמים במי מלח. למה? כנגד הדמעות של ויבק אותו אביו. איך זה מסתיים? לוקחים את המרור ושמים אותו בחרוסת. אומר, תראה, כאן זה התחיל, ושם בעבודת פרר במצרים זה נגמר. יצאנו ממצרים, אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, ולקחתם אגודה, תתחברו ביחד ויעשו כולם אגודה אחת, אומר הרב מתתיהו סלמון. תקעו אגודה אחת ודבלתם בדם אשר בסף, ותדיעו על הדם, על המשקוף ועל שתי המזוזות. בשביל מה? והיה לאות על הבתים. מה זה לאות על הבתים? כדי שהקדוש ברוך הוא יראה, ופסחתי עליכם. הקדוש ברוך הוא צריך לראות את הדם כדי לפסוח. אם היה יהודי בבית של גוי היה ניצל, אם היה גוי בבית של יהודי היה מקבל עונש. מה צריך את הדם? את הדם היו צריכים, והיה לך, לכם הדם לאות. לכם, מה לכם? תזכרו שירדתם למצרים בגלל הדם הזה. ירדתם למצרים בגלל הדם של יוסף, לכן ירדתם למצרים. איך תצאו משם? ולקחתם אגודה תזוב, תתאחדו ביחד. האחדות שלכם היא היכולת שלכם לצאת, כותב הכלי יקר בפרשת השבוע. היו בדורו של אחיו יוצאים למלחמה ונוצחים, עובדי עבודה זרה ונוצחים. למה עובדי עבודה זרה ונוצחים? למה? יש ביניהם אהבה ואחווה ואין בהם לתורין ומספרי לשון הרע. בימי דוד המלך יוצאים למלחמה ונופלים. למה? יש בהם לתורין ומספרי לשון הרע. שואל הכלי יקר, מה הולך כאן? ללמד אותך כשעם ישראל מאוחד, זה היכולת שלו לנצח. יוצאים עובדי עבודה זרה ונוצחים. יש לך מה? יש לך אנשים שאין בהם, דורו של דוד המלך, יוצאים למלחמה ונופלים. למה? כיוון שיש בהם דלתורין ומספרי לשון הרע. שנאת חינם זה השורש, כותב הכלי יקר. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, מה העבודה שלנו? לפני רק 6 חודשים, בשמחת תורה, שמחת תורה, כשרקדנו עם התורה, נטפחו בעם ישראל למעלה מ-1,200 איש ביום אחד, השם ירחם. לא למדנו את הלקח. חברו 6 חודשים, ושוב פעם מבעבע שנאת חינם ביתר סט וביתר עוד, כאילו לא קרה שום דבר, כאילו אנחנו לא נמצאים במלחמה, כאילו רפיח לא נהרגים כל יום, כאילו בלבנון לא זורקים טילים כל יום. רבותיי, מי יודע מה ילד יום? אנחנו יודעים מה מתרחש כאן. הדברים הם נוראים, רק עיוור, לא רואה שום דבר, כולם מתהלכים והכל בסדר, כאילו... שהכל מבעבע מלמטה, כל העולם נגדנו, אין אחד. כתוב בספרים, מתי שכולם יהיו נגדנו, אז נפתח אך ורק בקדוש ברוך הוא, ואז תבוא הגאולה. החברים הכי טובים שלנו תוקעים לנו עכשיו חרבות. למה? נאמר לנו, אל תפתח על אף אחד, כמו שכתוב בגמורה. אין לנו על מי להישען, אך ורק על אבינו בשמיים. אבל צריך לדעת שהשנאה שחוזרת ומבעבעת, שנאת לעולם התורה, הצינה העיוורת הזאת לעולם התורה, בשנייה אחת סגרו את כל תקציבי עולם התורה. מה מחזיק את העולם? מה מחזיק את העולם אם לא תורה? אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. הקדוש ברוך הוא נתן למדינה הזאת את הזכות להיות שותפים לתורה. הולכים קורטים את האילן הזה, עץ החיים. עץ חיים היא למחזיקים בה, יש לך כוח להחזיק בעץ החיים. באים וקורטים את העץ הזה ורוצים לקרות את העץ. חד וחלילה לא יקרה שום דבר. עולם התורה ימשיך כמו שכתוב, ולא תמוש התורה לא מפינו, ולא זרמפינו, ולא מפיזרנו, ופיזרנו עד עולם. ולא תשתכח מפיזרו, יש לנו הבטחה. התורה תמשיך. המדינה לא יהיה לה זכות. זכות התורה, תוירו מגנה ומצלה. זה הזכות שיכל. את זה קורטים ברגע. השנאת אחים הולכת ומבעבעת. מבפנים, מארצייך ומחרבייך, מה יחצאו. כולנו יודעים שמצפון תיפתח הרע, אומר הנביא בהפטרה הראשונה של תלתא דפורענותא. משם מגיע הרע. רבותיי, מי לא רואה? עיוור לא רואה. תסתכלו מה כל יום, מה שולחים לנו. מעיראק, מפה, משם, כתבם, ממלפו ועל שם.
רבותיי, משהו מתרחש כאן היום ונורא. זה שלא קורה שום דבר כל יום, זה ניסים על גבי ניסים, על גבי ניסים, על גבי ניסים. אין בעל הנס מכיר בניסו. רבותיי, צריכים לדעת שכל אחד דבר ראשון מבפנים, א' כל לצאת חושים לעזרה לעולם התורה, כל אחד מה שהוא יכול, שנדע שזה הזמן שלנו להיחלץ חושים, כל אחד במה שהוא יכול, וישפוך מעונו להחזקת עולם התורה, זה א', ב', דבר נוסף, עלינו לדעת שהזמן הזה שכל אחד ואחד מתכונן לחג הפסח, מה זה חג הפסח? כל אחד ואחד צריך להתאחד עם חברו, ואכל הוא שכנו, ממתי אתה אוכל עם השכנים שלך? כל השנה כולה אתה אוכל את השכנים שלך, פתאום צריכים לאכול קורבן פסח עם השכנים ביחד. מה קרה? חג הפסח, זה הזמן לאחדות, זה הזמן להתאחד, זה הכוח. אתה רוצה להיגאל? מה ייגאל? נאמר בעזרת השם השבת, ברכת החודש. מברכים חודש ניסן. משעצה ניסים לאבותינו, אומר הפסוק. מה? הוא ייגאל אותנו בקרוב, מתי? ויקבץ ידחנו מארבע כנפות הארץ. אתה יודע מתי? מתי זה יקרה? חברים כל ישראל ונאמר אמן. כשיש חברים כל ישראל, אז תבוא הגאולה. אומר משה רבינו לארון הכהן, כל זמן שיש לכם את היצר הרע של הפירוד, לא תהיה השראת השכינה, תביאו שעיר עזים לכפר על מכירת יוסף, אז יתבטל השנאת חינם, תביא בקשה עגל לכפר על חטא העגל. שני הדברים האלה, אחד הרחיב את בית מקדש הראשון, והשני את בית המקדש השני. אתה רוצה שתהיה השראת שכינה? אתם החרבתם את בית המקדש בהריגת חור, אתה רוצה לתקן את זה? הסירו יצר הרע מקרבכם. אומר רב יוסף נחמיה, איזה יצר הרע? אם אתה תמחה לחבר שלך, תמחה לקרוב משפחה שלך, תמחה לאח שלך, תמחה לבן דוד שלך, תמחה לכולם, אז ממילא הקדוש ברוך הוא ימחל גם לך, תהיה השראת שכינה בעם ישראל. עומדים בעזרת השם, השבת, שבת מברכים חודש ניסן, חודש ניסן יהיה בעזרת השם ביום שלישי. ידוע לכולם מה שהגמרא אומרת בראש השנה, בדף י' א', בניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל. בעזרת השם, הובטחנו על ידי חז"ל שהזמן המסוגל לגאולה הוא חודש ניסן. חודש ניסן, כותב אבני יששכר, הוא החודש שמראשיתו ועד סופו כולו מלא רחמים. כולו מלא רחמים, החודש היחידי בשנה ששם ההוויה מתחילתו ועד סופו וכסדרו הוא חודש ניסן. למה? יוצא מהפסוק, ישמחו השמיים ותגל הארץ. מה ראשי תיבות שלהם? ישמחו השמיים ותגל הארץ, מה? הוויה כסדרו. הוויה זה מידת הרחמים. החודש הזה, ישמחו השמיים ותגל הארץ מתחילתו ועד סופו, כולו רחמים. אומר אבני יששכר, בחודש תשרי מהו? מה כתוב? הפסוק שממנו יוצא השם יוצא מסופי תיבות. של איזה פסוקים? ויראו אותה שרי פרעה. ויראו אותה שרי פרעה, ויראו זה וב, ואחרי זה הי, ואחרי זה שרי, זה י' פרעה זה הי. אז מה יש לך הפוך? יש לך מה? וב הי, י' הי. אז השם השם הוא לא כסדרו. לכן חודש תשרי כולו דין. ככה אומר אבני יששכר. יוצא שהחודש הזה חודש ניסן כל כולו רחמים. החודש הזה למי שייך? לאברהם אבינו. למה? כי חג הפסח של מי הוא? של אברהם, כמו שכותב הטור. מה כותב הטור? אמר לי אחי הרב רב יהודה, פסח כנגד אברהם שנאמר? לושי ועשי עוגות. שבועות כנגד יצחק, שמה? הקדוש ברוך הוא לקח את הקרן של העיל ותקע אותו בשופר. ואחרי זה בא חג הסוכות, כנגד מי? כן, יעקב אבינו, שנאמר, ויעקב נעשה סוכותה. יוצא שחג הפסח שייך לאברהם, אז ניסן הוא של אברהם. את מה מסמל אברהם? אברהם מסמל את מה? את מידת הרחמים. בניסן נברא העולם, הייתה שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, כי יום שנבראו בו שמיים וארץ. מה כתוב אצל אברהם? אלה תולדות השמיים וארץ בהי ברם, אל תקרי בהי ברם, אלא באברהם. בניסן נברא העולם כל כולו במידת הרחמים, זה המידה שלנו. אם ככה, אחרי שלמדנו שאברהם הוא המידה שלו חסד, אז החודש הזה שמכוון כנגד אברהם אבינו הוא כל כולו חסד. באה הגמרא במסכת ברכות ואומרת לנו שהחודש הזה ניסן, למה נקרא ניסן? לפי שנעשו בו ניסים רבים לישראל. ולכן אומרת הגמרא בברכות דף נ"ז, הרואה ניסן בחלום ניסים נעשו לו. למה? הרואה ניסן בחלום ניסים נעשו לו, זה מה שכתוב. שמעתם? אם אתה רואה ניסן בחלום, יש אנשים שישנים, ולפעמים חולמים חלומות, אם אתה רואה ניסן בחלום, תדע לך שניסים יעשו לו. בא רבי יצחק מבוהוש, ושואל שאלה מאוד יפה. מה הוא שואל? היה ראוי לקרות לחודש הזה
בשם ניסים ולא ניסן. אם אתה אומר שהרואה ניסן בחלום, ניסים נעשו לו, אז יוצא שהחודש הזה נקרא בשם ניסן. למה? כי נעשו בו ניסים. אז איך צריך לקרוא לחודש הזה? ניסן. לא ניסן, ניסים. כך צריך לקרוא לו. למה קוראים לו ניסן? שאל האדמו"ר רבי יצחק מבאוש. ותירץ את זה על פי זקנו, רבי ישראל מרוז'ין. איפה זה כתוב? ראיתי את זה באגדת ברוך יומר. בהקדמה, בחלק הראשון, שם ראיתי את זה היום בבוקר בסייעתא דשמיא. אומר הספר ברוך יומר הוא דבר נפלא. כתוב בגמרא במסכת בבא מציע, מי שלמד השבוע בבא מציע דף היומי יודע. כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו. אומרת הגמרא שם במסכת בבא מציע, רובץ, רובץ ולא רבצן. מה זה רובץ? אם זה קרה פעם אחת, תעזור לו. אבל אם הוא רבצן, עושה את זה הרבה פעמים, זה חמור מההסתדרות. כל פעם, עושה לך בלגן, את זה תשאיר אותו על הרצפה. אם הוא רובץ, קרה פעם אחת, תעזור לו. אבל אם עושה את זה כל פעם, תשאיר אותו על הרצפה, אל תרים אותו. יוצא שמה? שרובץ זה פעם אחת, רבצן זה הרבה פעמים. שאל רבי ישראל מרוז'ין, אז איך אתה אומר ביום הכיפורים? כי אתה סלחן לישראל. מוחלה לשבטי שרון. מה אתה אומר ביום חול? מה אתה אומר? אתה סולח ומוחל, אתה מוחל, אתה לא אומר סלחן ומחלן. אז למה אתה אומר ביום כיפור שעשה סלחן ומחלן? אם אתה אומר סלחן ומחלן, פירוש דבר שזה לא פעם אחת. כל שנה מחדש הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. אז לכן זה לא סולח ומוחל, אלא מה? סלחן ומחלן, הרבה פעמים. אם ככה אומר, פי זה, אמר האדמו"ר מבאוש, דבר נפלא ביותר. לכן לחודש הזה לא קוראים ניסים על שם מה שקרה בעבר. אלא מה? ניסן! כל הניסים חוזרים בחזרה, כל אחד בניסים שהוא צריך. אחד צריך ניסים בשידוכים, אחד צריך ניסים בפרנסה, אחד צריך ניסים בבריאות, אחד צריך ניסים בבית, כל אחד צריך את הניסים שלו, אחד אין לו דירה, אחד יש לו דירה, רוצה יותר גדולה, כל אחד צריך את הנס שלו. שלא תגיד פעם היה ניסים. אנחנו החודש הזה, כל אחד יכול להרגיש ניסים מחדש. הנס שלו הפרטי והנס הכללי. ברגע אחד הקדוש ברוך הוא יכול להפוך את כל העולם. ברגע אחד, אם הקדוש ברוך הוא קרא לנו את הים והכניס כל המצרים בתוכו ושחרר את עם ישראל ועברו בכמה שעות, עברו את ים סוף, רבותיי, בשנייה אחת הקדוש ברוך הוא יכול לחלץ אותנו. לא צריך הרבה. לכן צריך להתחזק באמונת אומן בכל הנושא של יציאת מצרים. עם ישראל יצא ממצרים, כולם היו מאוחדים, הייתה ביניהם אחדות. זה מה שקרה ביציאת מצרים, זה היסוד לביאת משיח. כתוב בחז"ל, הבאנו את זה כבר פעם. הקדוש ברוך הוא יש לו חמש אצבעות, כך כתוב בפרקת רב לזר. באצבע הקטנה, הקדוש ברוך הוא הראה לנוח איך לעשות את התיבה. באצבע השנייה, היכה הקדוש ברוך הוא את המצרים במצרים. באצבע השלישית, הוא כתב את הלוחות, שנאמר כתובים, באצבע האלוקים. באצבע הרביעית, הראה למשה רבינו, החודש הזה, לכם ראש חודשים. באגודל, הראה למשה רבינו מחצית השקל, שואל המדרש, הוא בכל היד. מה יהיה עם כל היד? שואל המדרש. ובכל היד עתיד הקדוש ברוך הוא לתפוס את ישמעאל ביחד עם אדום ולהכות אותה מכה אחת. את מי? את פוטין ובריידן ורדואן ומנסר, קוראים לו רנטיסי וסיסי וסימחי ואיך קוראים להם? וכל אלה מטרללה וחיזבאללה וחותים וטוטים, את כולם ביחד. הקדוש ברוך הוא ברגע אחד, ביד אחת, תופס גם את ישמעאל וגם את אדום. בעזרת השם עוד השנה, קצת יותר חיבור אל הקדוש ברוך הוא, קצת יותר אחדות, ניגאל בעזרת השם, ונשמע שופר בקרוב בימינו, ביאת משיח תתקנו, במהרה בימינו אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך ירבה להם תורה.